לרשת בית של כל ישראל, השעה כעת 2:04. למאזיני רשת בית בארץ ובעולם, שלום. היום יום שני, כ"ח בניסן, 28 באפריל 2014, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, דף שין עין דלת. השעה כעת בירושלים, כאשר אמרנו 2:05, יום אביב, צלול ונעים. אנו בתחילתו של משדר תעודה לציון יום הזיכרון הזה. המשדר ייוחד השנה ליהדות הונגריה, הקיבוץ היהודי הגדול האחרון שנשלח לאושוויץ בעצם הימים האלה לפני 70 שנה. מטעם זה קראנו למשדר סוף האשליה. מביאה אותו מחלקת התעודה של כל ישראל, אורחים יגאל בוטון וחדוה אלמוג, אימם בהפקה סרטים, או נאמר קטעים מוקלטים, העביר אלינו אברהם מן מלך, ואנחנו מודים לו על כך. נתב השידור אילן אזולאי, אני יצחק נוי, נצא לדרך. פחדנו יומם ולילה מפני הנאצים שרוצים להרוג אותנו. זה היה ברור מאוד, הנאצים הגרמנים רוצים להרוג אותנו באופן באורגן, והנאצים ההונגרים רוצים להרוג אותנו באופן אינדיבידואלי וגם לשדוד אותנו ולזרוק אותנו לדנובה. אני לא זוכר באותם הזמנים שנייה אחת שאני לא חייתי בפחד נוראי. שנייה אחת. זה היה גיהנום, לא גיהנום כמו אושוויץ, אבל גיהנום לפי כל מושג שקיים היום על חיים בחברה נורמלית. וכמובן היינו רעבים כל הזמן. הוציאו את כולם מהבית והובילו אותנו, ואז אמא ואני ברחנו. אמא ואני ברחנו, זה סיפור ידוע, שברחנו לתוך בית שימוש ציבורי. ומשם חזרנו לגטו כדי שלא ירגו אותנו על כך שברחנו מהגטו. זה, כן, זה סיפור שידוע שאני לקחתי את יאיר לטיול בבודפשט והראיתי לו את בית השימוש הזה ופרצנו בבכי והונגרים הלכו ולא הבינו שני אנשים מבוגרים עומדים על יד בית שימוש ציבורי ובוכים. זו הייתה עדותו המוקלטת של טומי לפיד, זיכרונו לברכה, עיתונאי ידוע, בעברו מנכ"ל רשות השידור, ניצול מיהודי הונגריה, עדות מוקלטת. אבל עכשיו אנחנו נעבור לעדות הישירה, ועל קו הטלפון נמצאת פרופסור דינה פורט. פרופסור פורט, שלום לך. שלום וברכה. אני רוצה להציג אותך למאזינים, לא שיש הרבה צורך, אבל אנחנו נעמוד בכללי הפרוטוקול. פרופסור פורט היא ההיסטוריון הראשי של יד ושם, וראש מרכז קנטור באוניברסיטת תל אביב. והשאלה הראשונה שמציקה לי, ואני מניח מטעם זה, מציקה להרבה מאוד מן המאזינים. יהדות הונגריה הייתה האחרונה, הנאצים נכנסים במרס 44, את השמדת יהדות אירופה מתחילים כמה שעות אחר הפלישה הגרמנית לברית המועצות ב-22 ביוני 41. בין 41 לבין מרס 44 יש זמן רב חולף וידיעות כבר מתחילות להגיע. יהדות הונגריה לא ידעה שום דבר? זה
זה היה משפט עם סימן שאלה בקצה. גדול מאוד. תראה, זאת ממש שאלה קשה. כאשר אתה מדבר עם ניצולים בהונגריה, הם לא רק אומרים לך לא ידענו, אלא הם מתרעמים על השאלה והם כועסים, כי כאילו אתה אומר להם בעקיפין בשאלה הזאת, אתם כן ידעתם, או הייתם צריכים לדעת, ובכל זאת תראו מה קרה לכם. עכשיו, זאת שאלה באמת מורכבת. איך ייתכן, שב-19 במרץ 44, כבר יהדות פולין איננה, כבר ארבעה מששת מחנות השמדה לא עובדים, חל מנו נגיד זמנית, אבל לא בלז'ס ולא טרבלינקה ולא סוביבור, רוב יהדויות אירופה שהיו תחת המגף הנאצי, הידלדלו ב-80, 70, 80 אחוז, כל אחת לפי העניין, נגיד פחות באיטליה, פחות בצרפת, אבל מה יש פה לא לדעת? הרי יש, בכל זאת, יש, לא רק שיש רדיו ועיתונות, הונגריה היא ארץ חופשית עד מרץ 44. זה לא שיהודי הונגריה במחתרת, ולא יודע, הם לא יכולים לשמוע רדיו והם לא יכולים לקרוא עיתון. ולכן זו ממש שאלה קשה. איך זה ייתכן שהם לא ידעו בתאריך הזה? ואני אוסיף לך עוד ממד על זה. ניצול נתן לי מתנה, תבוא עליו ברכה, קרטונים, ועליהם מודבקים 600 קטעים מעיתונות הארץ בשנים 43 ו-4, שנוגעים ליהדות הונגריה. ואתה רואה שם בקטעים, שהעיתונות בארץ מצטטת עיתונות מהונגריה, גם כללית וגם יהודית. ושהעיתונות בארץ גם מתייחסת בעצמה לכך, עוד מספטמבר 43, שאם חלילה הונגריה תרגיז את גרמניה ותסטה מן הברית איתה, הגרמנים עלולים לפלוש, ואין ספק שזה יהיה סופה של יהדות הונגריה. כלומר, מדברים על זה חצי שנה לפני הפלישה, וגם כותבים על זה. ובקטעים האלה יש הכל לפני הפלישה ואחריה. ובכל זאת, אתה, אם תרשה לי, קובנר, אבא קובנר ואלי ויזל, כאילו התנגחו בשירים. ויזל כתב שיר על כך שהם לא ידעו. וקובנר התגולל עליו וכתב שיר שבו הוא מבקר קשות את האפשרות שהוא לא ידע. איך לא ידעת? מה זאת אומרת? כבר היית נער מבוגר שעומד, כן. עומד על דעתו. כן. אבל, תראה, אנחנו מדברים על יהדות הרי השדה. הרי מוכרחים להסביר את זה. מוכרחים להסביר את זה, ויכול להיות שהנתונים הבאים יכולים איכשהו לעזור. בואו נשמע אותם. אנחנו לא מדברים על יהדות בודפסט, אנחנו מדברים על יהדות הרי השדה. היהדות ברי השדה חלקה דתי מאוד אפילו, ואינו קורא דווקא את העיתונות הזאת, לא מהארץ ולא הכללית ולא שומע רדיו, והיא חיה את חייה. ויכול להיות שעקב אורח החיים הם לא מעורים בעניינים האלה והם לא יודעים, כן? טוב, בואי, אני מציע, פרופסור פורט, אנא יישארי איתנו על קו הטלפון, אני מבין שיש לך הרבה מאוד עיסוקים היום, אבל לטובת המאזינים, ויש לנו כאן האזנה רחבה מאוד, אז אני מבקש, יישארי איתנו על הקו. אני רוצה, קודם כל, לפנות לעד הראשון, יש לנו כאן שני עדים מאוד חשובים, אני מתכוון מומחים כמובן, באולפן בירושלים, והראשון שבהם הוא מיודענו, דוקטור רוברט רוזט, הוא מנהל הספריות ביד ושם, מזה יותר מ-20 שנה, בתפקידים שונים ביד ושם, כבר כ-30 שנה. דוקטור רוזט הוא חוקר שואת יהודי הונגריה, וגם עסק בתגובת היהודים בשואה באופן כללי, בהיסטוריוגרפיה של השואה, פרסם מאמרים ועוד ועוד ועוד. רוברט רוזט, דוקטור רוזט, שלום לך. שלום. יותר מזה אין מה לומר ביום שלום. כזה. שמעת את השאלה שלי לפרופסור פורט, שמעת את תגובתה, אני רוצה להוסיף על זה. נכון שהאדמירל הורטי, מיד גם בהמשך גם נסביר למה קוראים לו אדמירל, הרי להונגריה אין בכלל ים, נכון. יש לזה הסבר, אבל נגיע אליו יותר מאוחר. אדמירל הורטי, המושל של הונגריה מאז 1920, 1919,
הפלת המשטר הקומוניסטי שם בלקון, הוא לא אוהב יהודים, הוא אנטישמי משולח רסן, והוא אומר את זה בפומבי, שהיהודים שולטים בכל מקום ובכל אתר. האם ליהודי הונגריה יש עניין לא לדעת, מפני שהוא גם בעל ברית של היטלר, וגם אנטישמי משולח רסן, שלא עוסק בהשמדה, אבל אנטישמי מובהק? מה דעתך? תראה, קודם כל, נתחיל עם הרעיון שיש מידע, אחר כך יש ידע. זה לשים מידע באיזה הכשר ולהבין אותו, אחר כך יש חוכמה, מה אתה עושה עם הידע הזה. כשאתה אומר חוכמה, אתה מתכוון היכולת לעכל אינטלקטואלי. היכולת לעכל ולקחת איזה לקח מהידע שלך, שיעזור לך. ויש מידע במידות שונות בהונגריה, העניין של ידע הרבה יותר מורכב, וכמובן החוכמה עוד יותר מורכב. כי יש הרבה נתיבים שהמידע מגיע במשך השנים. כי באמת, הונגריה, בכל זאת, יש דברים שמגיעים. יש פליטים שמגיעים, ויש חיילים שחוזרים מהחזית, ואפילו... להונגריה. להונגריה, וגם אפילו אנשי פלוגות העבודה היהודים שהיו בחזית המזרחית, חלק קטן גם הם חוזרים. וכל אחד מסיפורים. אבל להבין את זה, וגם להבין מה המשמעות שלך, זה מורכב, וזו הרצאה שלמה, ולא ניכנס לזה כל כך כרגע, אבל אולי נחזור לזה. הורטה. הורטה הוא אנטישמי, הוא אנטישמי, הם כבר מחוקקים, החוק הראשון האנטישמי נגד יהודים, בדיוק אחרי שהוא תופס שלטון, אחרי מלחמת העולם הראשונה, אחרי התקופה הקומוניסטית. והוא בהחלט אנטישמי, אבל יש דברים שקורים בהונגריה שנותנים מסרים מעורבים לאנשים. למשל, שהונגריה מגרשת יהודים בקיץ 41 מקומנץ פולדור, שזה באוקראינה, שוכים כ-18,000 יהודים לשם, 16,000 נרצחו במבצע הכי הראשון הגדול שכולל קצת יהודים מקומיים, 23,000 נרצחו. בטענה שהם לא אזרחים הונגרים. בטענה שהם לא אזרחים, למרות חלק בהחלט כן היו אזרחים, אבל חלק לא. שוכים אותם. אבל יש אנשים אפילו בממשלה מאוד גבוה שהם נרתעים מהדבר הזה. היהודים, בכל זאת יש להם קשרים, הם שומעים. עוד יותר, יש רצח בנובי סאד באזור סרביה, תחת ההונגרים, בינואר 42, של יהודים וסרבים. ורצח אכזרי ביותר, 700 יהודים, עוד איזה 1,000 ומשהו, 2,000 סרבים. אלה שביצעו את הרצח, מעמידים אותם בדין. למרות שהגרמנים עוזרים להם לברוח מהונגריה בסופו של דבר, והם חוזרים עם אייכמן אחר כך. אבל המסרים מעורבים, וכל עוד שיש מסר מעורב, קשה להבין את המפה. וזה החלק... האם אנחנו יכולים לומר, דוקטור רוזץ, שיש כאן איזשהו עניין של, איך נקרא לזה בעדינות, אמנזיה קולקטיבית, שכחה קיבוצית? לא, לא, ממש לא. ממש לא. אני חושב שזה תהליכים מאוד אנושיים, שאיך מתמודדים עם מידע, מידע שהוא מאוד קשה, מידע שאין לו תקדים בחיים, ואיך אתה מבין אותו, ומאוד מאוד קשה, ולא לכולם יש את המידע הזאת. ברור. עכשיו אני רוצה לפנות אל אסתר פרבשטיין. שלום לך. שלום וברכה. אסתר פרבשטיין היא ראש המרכז ללימודי השואה במכללה ירושלים, וחוקרת בתחום החיים הדתיים בשואה. היא חוקרת שואה, מתמחה בתחומים האלה, כתבה ספרים בנושא, ספרה הראשון, הוא מחקר כללי בתחום, נקרא בסתר רם, מנהיגות, הגות והלכה בימי השואה, הוצאת מוסד הרב קוק. ספרה החדש בסתר המדרגה עוסק בחקר היהדות האורתודוקסית בהונגריה בתקופת השואה, מוסד הרב קוק. השאלה שלי אלייך, גברת פרבשטיין, האם למנהיגות של יהודי הונגריה, דתית ולא דתית, יש חלק בתופעה סליחה שאני אומר, אל תיפגעו, הפנטסטית הזאת, שקיבוץ של למעלה מחצי מיליון יהודים, לא יודע, לא שמע, לא ראה, לא יודע. עד מרס 44? מה התגובה שלך? הייתי רוצה להתייחס כרקע לזה, למה שנאמר קודם לכן. בבקשה. היהודים, הקהילה האורתודוקסית בהונגריה ידעה כמו שידעו כל הקהילות, וכאן אני רוצה קצת להוסיף משהו לדברים של פרופסור דינה פורט. נכון שאולי רדיו כן שמעו או לא שמעו, אבל מקור המידע העיקרי היו הפליטים שהגיעו מסלובקיה ומפולין.
והפליטים האלה מגיעים מ-1942. ונכון שחלק מהם נראים מגזימים, נראים מבקשי רחמים, אבל הם מספרים את הסיפור, ולכן אי אפשר לדבר כאן על חוסר ידיעה. יש גם מקורות מידע אחרים. יהדות הונגריה קשורה מאוד לרב וייסמנדל, הוא מעביר מידע, מה שהוא נקרא, הוא אומר, מתחת לקרקע הגיהנום, והוא פעיל הצלה, והוא אחד האנשים שאליו מתנקז המידע ממקומות שונים, וגם זה מגיע אליהם. כך שהם יודעים, ולא נרחיב על עוד דברים. יש לנו גם מידע על כך שהם יודעים. יש ידיעות לא רק בעיתונות האורתודוקסית, אלא יש רבנים שמנהלים יומן, אחד היומנים המעניינים, הרב צביה כהן, רב של קהילה גדולה, מנהל יומן, הוא רושם את מה קורה כל יום, ואנחנו רואים שהוא יודע. אז כך שאני רוצה לחזור למה שאמר רוב, השאלה היא לא כל כך הידיעה, אלא השאלה היא באמת מידת הקליטה. ועוד הוספה לשאלתך. אתה נאמר, בראשית דבריך, אתה וגם פרופסור דינה פורט, אמרתם שנשמעת כאן מעין נימה של התקפה, ידעו או לא ידעו. אני מוצאת שיהודי הונגריה עצמם מתחבטים בשאלה הזאת. איך לא ידענו? איך לא הבנו? וזה כולל את הפרטים, ולשאלת המנהיגות יש עוד זווית. כשהם שואלים איך לא הבנו, הם עושים חשבון הנפש. יש רבנים שבמבוא לספרי זיכרונותיהם, הם אומרים, איך זה קרה שלא הבנו את המצב? ומנסים להסביר את זה במושגים תיאולוגיים, הסתר פנים וכו', שזה חלק מן ההסתר הגדול. אבל זה מציק להם. זה מציק גם לרבנים שכותבים אפילו שירים. מצאתי רב שכותב שיר ואומר, השמה של בית כנסת דפק בדלת ואמר קומו, הוא יקיש בתריסים, הוא לוקח את הדימוי הזה, ואני לא שמעתי. פרופסור פורט, את עדיין איתנו על הקו, אני מקווה. פרופסור דינה פורט, את שומעת אותנו? כן, כן, ודאי. אוקיי. אתם שומעים אותי? שומעים אותך נהדר. מצוין. אני חושבת שהדברים שנאמרו עוד מחדדים את העניין. הסברור מה שרוב רוזט אמר, אנחנו כל הזמן מתחבטים בו. מתי מידע הופך לידיעה שהיא חלק ממך ואתה יכול לפעול לפיה? וגם אסתר חזרה על זה ודיברה בהחלט על אלפי הפליטים מפולן ומסלובקיה, אבל אסתר, הם הרי מחריפים את השאלה. כלומר, אם הם הגיעו, הרי הם הגיעו, נכון. אנחנו יודעים, הם הגיעו, הם טופלו, הם סיפרו את הסיפור שלהם, אז מה עוד? אני חושבת שכאן השאלה חמורה, במיוחד בגלל שאלת התאריך, שאיציק נוי עומד עליה, בגלל שאנחנו מדברים על מרץ 44. עכשיו, את בוודאי, ואתה שאלת גם השאלה על חלקם של רבנים. בוודאי, אני רוצה אפילו להחמיר את השאלה, אבל סיימי את דברי. ברבנים, קודם כל בקיאה אסתר, אני חושבת יותר מכולנו. בכל זאת, אני הייתי מעלה את דבריו של הרבי מבלז לפני שהוא יוצא מבודפסט, שבבית הכנסת אוספים את הקהילה שלו, כן? והוא אומר להם, טוב ואח טוב מחכה מאחורי כותלנו, יהדות הונגריה תצא בדאגה בלבד. ואחר כך, זמן קצר לאחרי כן... רגע, אני רוצה להבין את המשפט עוד פעם. יהדות, הונגריה, תיצא... טוב, בדאגה בלבד. בדאגה בלבד. למור... לא, יהיה בסדר. יהיה בסדר. כמו שאומרים על היום, יהיה בסדר. אוקיי. ויום יומיים לאחר מכן, הוא ואחיו יוצאים ארצה. זה נדמה לי מומנט שהוא מומנט מפתח, או מומנט טראומטי, אני חושבת, עד היום... והרבה מאוד הסברים סביבו וכו' וכו'. אם היא יוצא בדאגה בלבד, למה אתה צריך לעלות ארצה? או מיד לעלות ארצה. וכעבור שנים אחרי כן, הייתה חתונה בירושלים של נכדתו, אני חושבת של נכדתו של הרב הזה. לא ביתו, אלא נכדתו. והעיר נסגרה. של אחיו, שהיה איתו, של הרב מרדכי מבילגוראי. נכון. נכדתו של אחי. נכד, כן. והייתה שם חתונה, חסנה כזו, לא ראתה העיר, הגיעו מטוסים מלאים מארצות הברית, הייתה שם חלה, שור הבר לא ראה כמוה מקצה אחד של השולחן לקצה השני. למה? כי אחרי זה, אחרי שהקהילה נחרבת, הכל נבנה מחדש, ואז זה בסדר. אבל אני כרגע... אני חושבת שאני רוצה להתייחס רגע לנושא הזה, כי זה באמת נוגע בתחום מחקר שלי על... בבקשה, גברת פרפס, בבקשה. אני חושבת שבדברים האלה יש דוגמה למניעים שהניעו אותי לצאת ולחקור את הנושא. הסיפור של הרבי מבלז והדרשה של הרבי מבלז מתרחשת
לפני שהנאצים פלשו להונגריה, נכון. בינואר 1944. בבוא, כן, לא כן. מצאתי שום ארגון, לא ציוני, חיפשתי ולא מתבולל ולא נאולוגי, שהתריעו בינואר 1944 שמשהו. יש כל הזמן לא תחושות זה. בטן. לא, זה לא נכון, כי החלוצים הלכו בשליחות. החלוצים מהתחלת התקופה, זה נכון. נכון, אני, החלוצים, זה בלי ספק, הפליטים והחלוצים הם נפחדים. אבל אם אני מדברת על... אני מדברת על ראשי הציונים בהונגריה, הם אומרים לציבור, תנו את הסרטיפיקטים לפליטים. הסכנה אורבת לפליטים, הם עושים מעשה מאוד מוסרי, כי לפליטים אורבת יותר סכנה. אבל יש משלחת של נוער שהם יצאו, אחרי שקסנר דיבר איתם בבלטון פיורד בדצמבר 43, ובינואר כבר יצאו, אני בכל זאת, במרץ 44, כדי להגיד לכם... חבריי המלומדים, אם תרשו לי... אם תרשו לי, בואו נתבונן בתמונה הגדולה. אנא. שוב, אני אקרא לכם את העיתונות שאומרת את זה חד וחלק. זה אומרת גם העיתונות האורתודוקסית. יש רגשות, רגשות של חשש. עדיין, בינואר 44, הסרטיפיקטים ניתנים בעיקר לפליטים. וכשהרבי מבלז עוזב את הונגריה, אני חושבת שיש כאן באמת ערבוב של תאריכים. הנאצים, בטעות אנשים חושבים שזה כשהנאצים נכנסו. אז בואו נעשה סדר בדברים. רגע. אמרתי פברואר 44. זאת אומרת, אבל גם בתאריך כזה, לפני, בוודאי לפני הפלישה, אבל הפלישה עומדת מאחורי הכותל. הוא פירש את הדבר הכי שידוע לו. חברותיי המלומדות, פרופסור פורט, אנא מכן, אני הנציג של המאזינים. מי הם הפליטים, דוקטור רוזט, במשפט או שניים, מי הם הפליטים? שאנחנו מדברות עליהם. הגיעו בעיקר מ-42 ואילך. משנת 1942 ואילך. ממרץ 1942 שהתחילו לשלוח... מהכניסה הנאצית, כן. לשלוח יהודי סלובקיה. מסלובקיה לאושוויץ. הם התחילו לעבור את הגבול. חלק מהם באופן מסודר, חלק פחות. והם הגיעו... התחילו לעבור את הגבול להונגריה. הונגריה, אוקיי. כיוון שחלק מהם היו דוברי הונגרית, בגלל העבר של סלובקיה, חלק של הונגריה, הם הגיעו. אחר כך יש גם מספר, אולי 1,200 עד 2,000, קשה לדעת את המספר, של פליטים מפולין שמגיעים, ואלה היהודים שעברו אירועים של השואה, וחייב לציין... רגע, רגע, לפני זה. הסרטיפיקטים, מה הם הסרטיפיקטים? למי הם היו צריכים להינתן? בשני משפטים. יש סרטיפיקטים לעלייה. מה זה סרטיפיקט? הסרטיפיקט זה הנייר שאתה צריך, האישור שאתה צריך מממשלת בריטניה בעצם, שהם כאן בארץ, כדי לעלות ארצה. ויש חלוקה של הסרטיפיקטים על ידי הגורמים הציונים השונים, כי יש מעט מאוד מהם כמובן, כי אחרי נייר הלבן שהוא קיצץ מאוד את היכולת להגיע ארצה. הספר הלבן, יש, כן. הספר כן, הלבן, יש אחר כך תחרות קשה מאוד לקבל. במילים אחרות, יש לך סרטיפיקט, ניצלת. יש לך סרטיפיקט, יש לך אפשרות לעלות ארצה, אבל לצאת מהונגריה לגר ארצה זה לא פשוט. עכשיו תסבירו את העניין הזה, למי הסרטיפיקטים האלה צריכים להינתן, מי מבקש ממי. אז מי שהיה חיי בהונגריה על כל המפעל של הסרטיפיקטים הוא משה קראוס, שהוא היה איש בכיר בתנועה הציונית. מי שבעצם נותן את הסרטיפיקטים זה השוויצרים, כי הם מייצגים את בריטניה בתקופה. אם היינו קופצים קדימה להצלה, לכן אחת מהסיבות שהם מעורבים בהצלה מהרקע הזה. הסרטיפיקטים האלה יש מעט מאוד, כמו שאומרים, טוב, הנקודה, הנקודה הובנה. אנחנו קווים לדמותו של... הייתי רוצה להוסיף משהו על הפליטות. מיד, לא עכשיו, גברת פרבשטיין, תני לי רק לסיים, כי יש לנו עוד מעט עדכון חדשות, ואני רוצה, לפני שפרופסור פרט נוטשת אותנו, לשאול אותה עוד שאלה חשובה, אבל לפני כן, אנחנו נידרש לדמותו של משה קראוס בהמשך. יש לנו כאן את, על קו הטלפון, נזמן את אלי נצר, חבר קיבוץ זדליה, הוא גם ידבר על העניין הזה. אבל לפני כן, פרופסור פורט, שאלה לא נוחה. בבקשה. ההבדל בין הקיבוץ האורתודוקסי בהונגריה והקיבוץ הציוני-חילוני בהונגריה, הוא בזה שאילו רב מהאורתודוקסיה ההונגרית היה קם ואומר, קומו ותברחו לאן שלא תברחו, הצילו את נפשותיכם, היו נשמעים לו. כל הדיונים שאתם מדברים עליהם הוא לאחר המלחמה, הם לאחר המלחמה. נכון, אני גם שוב מדגישה לפני חסטר, שהרבי מבלז, אני בפירוש ציטטתי את זה, שקורה לפני הפלישה, אבל אנשים מודאגים ואנשים שואלים אותו והוא עונה. עכשיו, בבקשה תזכרו שהאחוז של התנועה הציונית, או אחוז החברים בתנועה הציונית בהונגריה, ערב המלחמה הוא 5%. על מה אנחנו מדברים?
הרוב המכריע לא. זה שהם אנשים פעילים ומקימים ועדה, והוועדת ההצלה מטפלת בפליטים, כמו שרוב אמר מ-42, יואל ברנד נמצא בוועדה הזאת, זה הופך אותם ליותר מרכזיים, אבל מספרם בטל ב-60, 5%. טוב, אנחנו לא נוכל כרגע להמשיך בדיון, כי אנחנו צריכים לעבור לעדכון חדשות, ואני רואה כאן את איריס לוי באולפן. אז 2:30, עדכון חדשות, איריס בבקשה. שלום ותודה. במחנה ההשמדה אושוויץ בירקנאו שבפולין החל מצעד החיים בהשתתפות כ-11,000 בני אדם. בתום המצעד יתקיים טקס בהשתתפות נשיא הונגריה. בכנסת ובאוהל יזכור ביד ושם נערך הטקס לכל איש יש שם. אלמונים באוקראינה ירו ופצו קשה את ראש עיריית חרקוב הפרו-רוסי. גרמניה קוראת לרוסיה להפעיל את השפעתה כדי לשחרר את המשקיפים האירופים שנחטפו במזרח אוקראינה. הנשיא אובמה אומר כי העיצומים על רוסיה לא נועדו לרדוף אישית את פוטין. נשיא סוריה הכריז רשמית על מועמדותו בבחירות לנשיאות שהתקיימו בעוד 5 שבועות. מזג האוויר, מחר חם קצת פחות, זה העדכון מרשת ב'. תודה רבה איריס, אנחנו שווים לתוכנית שלנו, סוף האשליה, אנחנו תוכנית מיוחדת של מחלקת התעודה של כל ישראל, לציון יום הזיכרון לשואה ולגבורה, תאבשין עין דלת, ואנחנו שווים לדיון שלנו. באולפן בירושלים נמצאים שני מומחים, הגברת אסתר פרבשטיין, ומיודענו רוברט רוזט, שאני אומר מיודענו, הוא כבר השתתף בכמה וכמה תוכניות מן הסוג הזה. פרופסור פורט אמרה כאן כמה דברים מאוד מאוד קשים, אני חייב לומר לך, גברת פרבשטיין. כן, אסתר פרבשטיין, את רוצה להגיב? כן, רוצה מאוד. רק התרחקי מעט מהמיקרופון, כי הוא מאוד... תמיד השאלה היא לא רק מה היה, אלא איך אפשר לקרוא את הדברים. הרבי מבלז הוא פליט בהונגריה. הוא רב בפולין, בגליציה, יש לו גם חסידים בהונגריה. הוא עבר את כל מראות השואה בפולין. הוא עובר מגטו לגטו. אנשים עומדים על פתחו למרות שהוא מסתתר. הוא נמצא בקרקוב, הוא נמצא בבוכניה. ביהדות פולין מחוסלת, מצליחים להעביר אותו להונגריה. ואז מודיעים לו שחייו בסכנה, והוא עוזב, והוא עוזב לפני הכיבוש הנאצי. בטרם הוא עוזב, הוא עובר מקהילה לקהילה ומספר מה שהיה בפולין. הרבי מבלז הוא מנהיג, והוא נשאר עם עדתו בפולין עד הרגע האחרון. בהונגריה הוא כבר בסכנה גם כפליט. זו נקודה ראשונה. הייתי רוצה להדגיש עוד דבר מאוד חשוב. נדמה לי שיש עוד נקודה שצריך להוסיף על דבריך, רוב. זה לא רק להבין שהדברים האלה אמיתיים, אלא שאלת השאלות היא, אם זה יכול לקרות בהונגריה או לא, היא קשורה גם באווירת הפטריוטיות בהונגריה. יהודי הונגריה, למרות החוקים האנטישמיים, למרות הגיוס האכזרי לצבא, הם דבקים בטבורם בתרבות ההונגרית, עדיין מאמינים שההונגרים לא ייתנו שזה יקרה, ולצערי הרב בנקודה הזאת, גם היהדות האורתודוקסית, שלכאורה נבדלת, הם מסתובבים בהרגשה, למרות מה שהם יודעים, שהמלחמה אוטוטוט מסתיימת. שההונגרים לא ייתנו שזה יקרה. אבל אסתר פרבשטיין, ברשותך, אם תרשי לי, את לא עונה על השאלה, למה בא הרבי מבלז, שידע הכל וראה הכל, ולא אומר ליהודים שמה, קומו תברחו. מפני שהוא לא מעריך שבהונגריה זה יקרה, ורוב האנשים לא העריכו. ברוב הספרות אפשר לקרוא, זה נחת כהפתעה. הרבי העריך, דרך אגב, זה אחיו של הרבי, העריך את הדברים לפי הדברים שהיו לנגד עיניו. פרופסור פורט. כן, אני מוכרח כאן להוסיף משהו. אז כל מה שאמרת על הרבי מבלז צודקת, ואז אמרנו, כבר סיכמנו שזה תחום המומחיות שלך, אבל את יודעת הרי היטב שאני לא משמיים ירד עליי המידע הזה, אלא מי זו הרבנית שעמדה, הרבנית מי שעומדת לפני תאי הגז, כן? וכותבת, ואחרי כן מצטטים אותה בטקסטים חרדיים, אומרת, מדברת על הרבי מבלז, שזה מה שהוא אמר, ואחר כך הוא יצא ארצה, ואחר כך עוד דיברו שרה בציונות, והיא אומרת, לפני העידה שהיא עומדת לפניה, אני שנייה אחת שכחתי את העיר שממנה היא באה, והיא אומרת, ריבונו של עולם מחל להם על חילול השם הנורא הזה. כלומר, המידע הזה לא בא מחוגים ציונים, או לא בא מפני שאני קראתי את הכתבים האלה קודם, אלא בכתבים
גם של אנשים מתוך הציבור החרדי שמבקרים את זה. את יודעת שלציטוטים אין גבול. רגע, רגע, לא עכשיו, אני מציע דבר. היה כאב, אנחנו לא יכולים להתעלם מהעובדה שהיה כאב. רגע, אבל זה עדיין לא הופך את זה לא לבריחה ולא להונאה. ואם היינו מתחילים לצטט מה שאמרו על מנהיגים שאני לא רוצה כעת להזכיר את שמם, והיינו מביאים את זה כהוכחה היסטורית, מרירות, אני גם רוצה לומר שיציאה של רבנים היא באמת אמביוולנטית. היא יוצרת הרגשה של רווחה והצלה, אבל היא יוצרת גם בדידות וכאב. זאת לא תקופה בשחור לבן. טוב, הדברים שלה מבטאים צד אחד. אסתר פרבשטיין, אני מבקש כעת, אני רוצה לעשות הפסקה קלה בדיון. נחזור, יש לנו עוד הרבה זמן. אני רוצה לעלות על קו הטלפון את אלי נצר. אלי נצר, אתה שומע אותנו? כן, אני שומע. שלום. אתה שמעת, אני מניח, גם חלק מהדיון. כן, שמעתי את כל הדיון. כן. אלי נצר הוא חבר קיבוץ דליה, יליד בודפשט, היה ילד בן 11, כשהגייסות של הוורמאכט נכנסים לבודפשט. הוא סופר והוא משורר, והוא פעיל מאוד בבית הזכוכית בבודפשט. מיד נדבר על זה, אבל קודם כל, אתה זוכר את כניסת הגרמנים לבודפשט? כן, אני עמדתי בכיכר ליד ביתנו, ובעבר השני של הכיכר ישנה תחנת רכבת, וראיתי אנשים נוערים לכיוון מסוים. רחפתי אחריהם עם אופניי, נעמדתי בצד הכביש, וראיתי את הגייסות הגרמניים נכנסים אל פנים העיר, וכעבור כחצי שעה עליתי על אופניי, חזרתי אל ביתנו, הוריי ישבו לשולחן של ארוחת הצהריים, ואני צעקתי, אבא, אמא, גרמנים, ראיתי גרמנים, ואבא אמר, מה עוד לא ראית גרמנים? והמשיך לאכול את המרק המהביל, ואמא אמרה, שב, איחרת. זאת הייתה תמימותם של יהודי הונגריה. טוב, אתה גם כן לא כל כך הבנת, היית ילד בן 11. ודאי שלא הבנתי, אבל היו כאלה שהבינו. אחד מהם היה בן דוד של אמי, משה אלפן, שהיה מראשי המחתרת החלוצית, שהיה פליט מסלובקיה, הגיע בינואר יחד עם רפי בן שלום מסלובקיה להונגריה, במטרה להזהיר את יהדות הונגריה מפני הצפוי לה. והוא הביא להוריי ולי תעודות נוצריות מזויפות שבאמצעותם נוכל להסתתר. כן. ואומנם כך עשינו, כאשר למעשה כל בני משפחתנו כ-60 נפשות חיו בפריפריה, אנחנו היינו המשפחה היחידה שחיה בבודפשט, אני הייתי בן ילד, הייתי ילד יחיד, ואנחנו למעשה ניצלנו הודות לתעודות הנוצריות המזויפות שקיבלנו. טוב, אני רוצה עכשיו נצר, אלי כן? נצר, כן, אני רוצה דקה וחצי להקדיש כדי להסביר למאזינים במה מדובר. מושל הונגריה, מיקלוש הורטי, אמרנו כאמור אדמירל, הלו להונגריה אין כן, ים, כן. אז איך הוא יכול להיות אדמירל? מסתבר שהוא היה כן, בצי של אוסטרו-הונגריה, ואפילו כן, היה מפקד... יציאה קטנה לים, אחרי מלחמת העולם הראשונה, למעשה בזמן המלחמה, בין הים האדריאטי לאגף האיטלקי. בזמן המלחמה, בסיום, היה נמל. הוא היה אדמירל באוסטרו-הונגריה, במלחמת העולם הראשונה. כן, אני מנסה לומר את זה. כל עוד שלפני הפירוק. בשנה האחרונה למלחמת העולם הראשונה, הוא היה מפקד הצי האוסטרו-הונגרי. לא שזה בדיוק הצי האמריקני, אבל בסדר, נו, על זה לא מדברים. עכשיו, הוא היה אנטישמי משולח רסן, אבל לא איש של תאי גזים. בוא נאמר ככה, בהפשטה רבה מאוד. והוא כעס, כמו רוב ההונגרים, הוא מאוד כעס על זה שקצצו את הטריטוריה של הונגריה בחוזה טריאנון, זאת אומרת, החוזה הסכמי השלום של פריז של 1919. וכשהיטלר עולה לשלטון, הוא מצטרף להיטלר מפני שהיטלר משפה אותו, הוא נותן לנו שטחים מסלובקיה והשכנות האחרות שנגזלו לטענת ההונגרים. יפה מאוד. אחר כך הוא רואה שהיטלר הולך להפסיד במלחמה. ואז הוא רוצה להסתלק מן המלחמה, והיטלר לא נותן לו. אז זה ברקע הדברים. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, לפני שנשחרר אותך,
לשאול אותך שאלה. הופיע במהדורת יום שישי שבת האחרונה של ישראל היום מאמר מאוד גדול שנוגע לבית הזכוכית. אתה פעיל מאוד בבית הזכוכית, אז בוא נתחיל בשאלה, מהו בית הזכוכית בבודפשט? בית הזכוכית בבודפשט היה בבעלותו של ארתור וייס, שהיה סוחר זכוכית גדול, לא בעל מפעל כפי שכתוב במאמר, אלא סוחר זכוכית גדול, ומשרדיו ומחסניו היו בבית הזה ברחוב ודס 29. וכאשר התגלו הסרטיפיקטים שהיו אצל קרל לוץ על ידי משה קראוס, אותם 7,800 סרטיפיקטים, וקרל לוץ פעל אצל הגרמנים ואצל ההונגרים. מי היה קרל לוץ? קרל לוץ היה סגן הקונסול השוויצרי שהיה אחראי לייצג 24 מדינות מחוץ להונגריה שלא היו ביחסים דיפלומטיים להונגריה, ובין היתר את בריטניה הגדולה. על כן הסרטיפיקטים האלה היו בידיו, והם היו אוצר של זהב, והיו אוצר של זהב. אמנם אי אפשר היה לצאת מהונגריה, אבל מי שהיה בידיו סרטיפיקט כזה, אז היה לו סיכוי להינצל. והעמידו את אותו ארתור וייס, העמיד את ביתו הריק למטרה לרכז בו את אותם האנשים שאמורים לקבל את הסרטיפיקטים. ובשלב הראשון הוכנסו לו שם 56 פקידים שאמורים היו לרשום את האנשים, ולא 600 כפי שכתוב במאמר של הכותבים ברוב בורותם. וכעבור זמן קצר, כשהעניין הזה התגלה, המחתרת החלוצית, שהייתה מורכבת למעשה מכל התנועות הפעילות, השומר הצעיר, הנוער הציוני, דרור הבונים, ביתר, מכבי הצעיר, בני עקיבא, כולם קבעו את מרכזם בבית הזכוכית, ואת 7,800 הסרטיפיקטים הפכו לסרטיפיקטים משפחתיים. במקום שהאישור יהיה על אדם אחד, הפכו את זה לחמישה או לעשרה בני אדם. אלי נצר, מה המשקל שיש במאמר הזה לרמיזות המאוד מאוד עבות, שלא אחר מאשר ישראל קסטנר הלך לשלטונות הגרמנים ואמר להם, זו לא מכפלה של אדם אחד, סרטיפיקט אחד למשפחה, אלא בסך הכל 7,800 בודדים. האם יש משקל לטענה הזאת? תשמע, ודאי שאין משקל לטענה הזאת, משום שהעניינים התפתחו אחרת. תראה, מוזכר פה משה קראוס שעשה מעשה אדיר ביוזמה ובכל מה שקשור. עשרות אלפי פליטים הוא הציל, כן. אבל זאת הייתה הגזמה אדירה שלמעשה מקלקלת את האמינות של התוכן של המאמר, ואני לא מדבר על מי שכתבה את המאמר, וודאי בעקיפין, בשיתוף פעולה עם גורמים אחרים, היה שותף להצלתם של רבים מאוד, אבל כפי שכתוב במאמר, בין 40-100 אלף יהודים הוא הציל. זה פשוט לא יאמן שאפשר לעלות דבר כזה אחרי מחקר של כל כך הרבה עשרות שנים. מה עוד שאני חבר ההנהלה של בית הזכוכית מאז הקמת המוזיאון בבודפשט ובראשותו של ואמוש ג'ורג', ואני מסייע לו בכל הדברים, גם בהשגת מימון וגם בהשגת חומר, ואנחנו יודעים די במדויק מה קרה שם. טוב, אנחנו... לפי יום, וזה מה שכתוב במאמר הזה, פשוט זאת בורות. בוא, אנחנו חייבים לקצר. כן. אלי נצר, אני רוצה לסיכום, לפני שאני משחרר אותך, לשאול אותך, אתה יודע מה, שלב השאלה הזהה, האם ביהדות הונגריה, הועיל והיא הייתה האחרונה, אפשר היה גם אחרת, אילו המנהיגות הדתית והלא דתית הייתה נחלצת או קולטת את המשמעות, ועל הבלבול הרגשי הגדול שמענו משלושה חוקרים כאן, שתי חוקרות וחוקר, מה דעתך? כן, אני אגיד לך, פעילי המחתרת החלוצית, לאחר
שהגיעו מסלובקיה לבודפשט. והזכרתי את רפי בן שלום ואת משה אלפן ואפרים אגמון, שהיה אחראי על הספקת המזון לבתי ילדים ולבתים המסומנים. הם הגיעו אל ראש הקהילה היהודית לבודפשט, אל שמו שטרן, וניסו להסביר לו איזו סכנה צפויה ליהדות הונגריה וליהדות בודפשט בזמן הקרוב. והוא זרק אותם מהמשרד, הוא אמר, אתם גורמים בהלה, ואתם לא תהפכו את קהילת בודפשט לאנשים מבולבלים. ועוד משפט אחד אני רוצה לומר לך. כן. יצאו קרוב ל-200 שליחים לארי השדה כאשר התחילו לרכז את היהודים לקראת ההובלה לאושוויץ. והיא מתחילה בארי השדה. כן, בארי השדה, שליחים של תנועות הנוער החלוציות, והצליחו לחדור לגטאות, והביאו איתם תעודות מזויפות וכסף, וניסו לשכנע אותם לצאת, לברוח, והפעולה הזאת נכשלה. רק בודדים יצאו מהגטאות, כי בעיקר הצעירים אמרו, מה אנחנו נעזוב את אמא, את אבא, את האחים הקטנים שלנו, את סבא וסבתא. ולמעשה היו כאלה שהזהירו, היו כאלה שידעו, וזאת הייתה המציאות של החשש והפחד, פן תהיה שם איזה אנדרלמוסיה נוראה. בדברים האלה נסתפק, אלי נצר, עכשיו נשחרר אותך. פרופסור פורט, את עדיין איתנו על הקו? אני עדיין אני, על הקו. אני מאוד שמח, כי אני רוצה לתת לך לסכם את הדברים. הייתי, לסכם בכבוד גדול, אבל הייתי באמת אולי מנסה להתייחס לשאלה הזו של המספרים. אלי נצר בצדק התרעם על כך שהפרזה והגזמה בית מורידים את האמינות ממשהו שאמור היה להיות נכון. אמת. כל העניין של יהדות הונגריה, אפילו שמעת את הוויכוח בין אסתר ובין רוב ובני, גם הוא עוד התחדש, אני מבטיח לך. מיד התלהטנו. מצידנו מילא, הוויכוח מצידם של ניצולים הוא חם, הוא בוער, הכאב הוא נורא. אסתר צודקת, זאת אומרת, הם באים בטענות אל עצמם. לא רואים שהם שומעים שאלה שהיא כאילו מאשימה, הם באים בטענות אל עצמם. ומכאן, מתוך ה... רגשות שיש, העמוקים שיש סביב הנושא הזה, יש גם הפרזות והגזמות והאשמות. קסנר, אני לא יודעת כמה עוד אשמות ימציאו נגדו, אבל הוא מגנט מגנט להרבה מאוד טינה וכעס. טינה וכעס, ואתה רק מזכיר את שמו, זה לא סתם סמרטוט אדום, זה סמרטוט טבול. טבול באדום. טבול ברעל הוא טבול. נורא, והשאלה, אני ממש חס על הזמן, אז אני חייב לשאול אותך את השאלה הזאת, על משפט קסנר, לא על המשפט, לא ניכנס לזה. הבטחנו להימנע מזה ככל האפשר. אבל המשפט היה משפט קשה נורא, והוא הסתיים בהתנגשות בחייו. ומה זה עשה לחברה הישראלית, פרופסור פורט? זאת השאלה. תראה, באמת, המשפט העביר ארצה את כל מסכת הטענות הזאת ואת כל מסכת הכאב, כי אתה קורא את כל העדויות ואת מה ש, את דבריהם של העדים שעולים בזה אחר זה על דוכן העדים. אבל המשפט עבר פוליטיזציה קשה. אין שום ספק שהמשפט הפך לא רק למשפט על מה שהיה באמת ביהדות הונגריה, או בהונגריה באותו הזמן ממש, אלא המשפט הפך לסלע מחלוקת בין ימין, חירות, לבין שמאשימה את מפאי, והייתה פוליטיזציה קשה של המשפט. ולכן, אני חושבת, המשפט באופן שבו התנהל, הדברים הקשים שנאמרו שם, שהשאירו את הציבור בלי תשובות, בלי לדעת מה נכון ומה יהיה לא נכון, זה מאשים את זה וזה ככה וזה ככה, הוא למעשה עיכב את הבנת השואה עד למשפט אייכמן. כי הוא היה יכול, הוא היה מנועל אחרת, הוא היה יכול לפתור... עד למשפט אייכמן 3.5-4 שנים יותר מאוחר.
יותר אפילו, 61, אנחנו מדברים... הוא הלך לעולמו ב-57 אחרי שהתנגשו בו. נכון, אבל משפט אנחנו מדברים מ-54, ולכן, לדעתי, הוא עיכב את ההנה, הוא עיכב את ברור הדברים, כי פתאום התברר עקב המשפט שהדברים נופלים ישר לפוליטיזציה, ואחר כך אתה לא יכול לפתור, ואתה לא יכול באמת... כן, זה באמת כואב. טוב, אנחנו בזה נסתפק. אני מאוד מודה לך, פרופסור פורן. נשחרר אותך בנקודה זו. איך את, המילה מבלה לא מתאימה כאן, אבל איך את מעבירה את יום הזיכרון לשואה ולגבורה בחצי משפט? בכמה הופעות ברדיו וטלוויזיה, ואתמול, כבר הרבה מאוד שנים, תמיד יום לפני יום השואה, אנחנו... עושים מסיבת עיתונאים, ובה אנחנו מסכמים את מצב האנטישמיות בשנה שלפני כן. נו, מהעיתונים אנחנו מתבשרים שיש ירידה מסוימת באנטישמיות באירופה. יש ירידה באלימות, זה טוב מאוד. אבל הירידה באלימות הזו היא בהשוואה לשנה שעברה. שנה שעברה הייתה שנה מאוד קשה בגלל הרצח בטולוז, שלמרבה הצער היו לו הרבה מחכים, והיה גל אלימות. לבחור הזה, למרח. למרח. אז זאת, מבחינת אלימות, זו שנה פחות או יותר ממוצעת בעשור. אבל עלה מאוד מאוד המספר וגם החומרה של אלבונות, הצקות, הטרדות. טוב, את יודעת מה, אני כבר... נהיה קשה. אני כבר לא מבקש שיאהבו אותי, אני רק מבקש שלא ידחפו אותי לתא גזים. הרבה יותר מזה אני לא רוצה. נעשתה. אנחנו. לא, לא ידחפו. לא, לא ידחפו, אנחנו היום חזקים. אתה בירושלים, אני בתל אביב. לא, מי שינסה ישלם ביוקר, שמענו את דברי ראש הממשלה, ואני חושב שהוא צודק. אני חושב שהוא צודק לגמרי. תודה רבה לך, פרופסור. תודה גם לכם. פורט, תודה רבה. אנחנו חוזרים לאולפן בירושלים, ואני רואה גברת אסתר ורפשטיין, שאת לא לגמרי מרוצה מהדברים שנאמרו, אבל המיקרופון עכשיו פתוח. תלוי מה, יש דברים שהזדהיתי איתם מאוד, אבל אם פרופסור פורט דיברה על האשמות, הדוגמה הזאת של רבי מבלז, האשמה הזאת, ואחר כך האשמה של רבי מסתמר ועוד, היא בשבילי דוגמה לכך שאנחנו מתכחשים לתגובות העשירות של היהדות האורתודוקסית, למפעלי ההצלה שלה. הציבור שואל אותי כל שנה, אז מה היה עם הרבי מבלז? ואני אומרת להם, תקראו, כתבתי על זה, תקראו את הפרטים. האשמה דוחקת את התודעה הנכונה, את ההיסטוריה הנכונה, את הבנת הדברים. לדוגמה, אם אתה מזכיר רבנים, רוב רבני הונגריה נשארו עם הקהילות שלהם. כמספר הקהילות, כך מספר הרבנים. יש לי את רשימת הרבנים מהונגריה. כמה רבנים ניצלו? כמה רבנים זכו להינצל? ותמיד חוזרת ההתקפה על אותם שניצלו. ולא שואלים ואיפה היו האחרים. ויש לנו תיעוד מדהים שלהם. מה הם עשו בקהילות? אז אני חוזר ואומר, אסתר פרשטיין, אני חוזר ואומר כאדם... ואני חושבת שיש חומר עשיר מאוד. בסדר, בסדר. אני מדבר כאדם חילוני. אדם שקורא ספרים חילוני, ואני חושב שאני נציג של הקהל הזה. ואני חוזר על מה שאמרתי, בניגוד אפילו למנהיגות הציונית, הרבנים הלא יכלו לבוא ולומר... אבל לא נכון, שיש גם מנהיגים ציונים שהם יצאו מהונגריה שתה להם הזדמנות. פיליפ פריידיגר, הוא יצא, מתי שתה לו הזדמנות, הוא יצא לרומניה. זאת אומרת, יש גם פן מאוד אנושי כאן, של בן אדם, החלטה. אפילו שהחיי כמנהיג. אני הייתי רוצה לשמוע אם המנהיגים הציונים קראו לצאת מהונגריה. בסדר, בואו נשמע עכשיו, על קו הטלפון את חבר הכנסת דוב אייכלר. דוב אייכלר, שלום לך. שמי ישראל אייכלר. סליחה. אני מקווה שאני לא טועה בעניין החברות בכנסת. גם בזה אתה לא טועה, אני חבר כנסת ואני מייצג את חסידות בלז. נכון. אני מביא את ההיסטוריה לא פחות שהגברת פורט ואחרים. אני משוכנע, חבר הכנסת ישראל אייכלר, סליחה על הטעות. בבקשה, דבר. אני רוצה לומר לך... אבל בקצרה. קודם כל בקצרה, בעובדות. המצב שמדינת ישראל היום, מבחינת הסכנה הקיומית וההשמדה, יותר מסוכן מאשר הונגריה בשלהי המלחמה, אני מדבר מבחינה ריאלית ובדרך הטבע. אתה יודע שאם הורטי היה ממשיך את ההסכם עם היטלר, גרמניה לא הייתה פולשת להונגריה, והמלחמה הייתה מסתיימת בלי הונגריה. זה שקרה שם, זה הייתה גזירת שמיים. עכשיו, להאשים, בשעה שאנחנו יודעים שהציונים שיתפו פעולה פיזית ואקטיבית
עם אייכמן ועם כל הסיפורים של קסטנר שבית המשפט... סליחה, אתה טועה בכל כך בגדול במה שאתה אומר. אתה בור בעניין של היסטוריה שאתה אפילו מעלה דברים כאלה. תקשיב רגע, אתם משמיצים ומסניעים ומסיתים, אז יש לי חשד שאתם שונאים את היהודים החרדים. חבר הכנסת אייכלר, חבר מה שאני רוצה לומר לך, ואם אתם לא תתנו לי לדבר, אנחנו נסיים את כל התחלות לדבר. חבר הכנסת אייכלר, בבקשה. לא היה אלא פליט שההונגרים אנחנו קיבלנו אמרו לו שהוא חייב לעזור כי הגרמנים דרשו את החזרתו. הדברים נאמרו, שמענו אותם, חבר הכנסת. לא, אתם מאשימים, גברת דינה פורטה האשימה פה על סמך שקר של מנדל פייקאץ' שזה מי שהיא אמרה שהרבי מבעלז אמר שלא יברחו, זה שקר וכזב היסטורי. הרבי מבעלז לא אמר שלא יברחו, ואף אחד לא שאל אם לברוח, אף אחד לא רצה לברוח, רק בצעף של האנשים שם בהונגריה לא רצו לברוח. גם מהארץ הזאת היום אנשים לא רוצים לברוח, אנשים לא בורחים כל זמן שאין סכנה, ועד הפלישה הגרמנית לא הייתה תחושה של סכנה בהונגריה, וזה נכון. אסור להאשים, אני לא רוצה להאשים את קסטנר, אני לא רוצה להאשים את הציונים, אבל להאשים דווקא את הקורבנות, להאשים דווקא את הרבי הקדוש מבעלז שהוא לא אמר מילה, אלא האח שלו דיבר בשמו שהוא נוסע לארץ ישראל, וזה היה בגלל שהוא היה חייב לעזוב כי מפקד המשטרה בבודפסט אמר שאם הוא לא יעזוב הוא יצטרך להסגיר אותו לגרמנים בפולין. אולי היה לו שום השפעה. גם היהודים, היא אומרת שהציונים היו 5%, היהודים החסידים היו פחות מ-5% מיהודי הונגריה. הרב אייכלר, אני רק רוצה לומר לך, הרב אייכלר. חבר הכנסת אייכלר, אנא ממך, תן גם לאחרים לומר מילה, כי אנחנו קרובים מאוד לחדשות. דיברתם שעתיים. דיברנו פחות משעה. אנא דייק, אנא דייק. תן לגברת פרשטיין לומר מילה. גם השאלה הלא לגיטימית, איפה היה אלוקים בשואה? הרי אנחנו יודעים... מי העלה את השאלה הזאת? אתה מעלה דברים שלא נאמרו כאן. חבר הכנסת אייכלר, באמת תודה רבה לך, תודה רבה. הדברים הם קשים, אבל הם נאמרו מדם ליבו, והרבה דברים כאן נאמרים מדם ליבם של אנשים, ועוד יאמרו בשעה הקרובה, כי אנחנו מסיימים את השעה הראשונה של משדר תעודה מיוחד. יש לנו כאן מומחים, אוזניכם השומעות, שחלוקים בדעתם באופן קיצוני לפעמים, וזה מותר, וזה לגיטימי. ואנחנו מקדישים את התוכנית לציון 70 שנה, להשמדתה של יהדות הונגריה. ממש בימים אלה, לפני 70 שנה, התחיל התהליך. 437 אלף יהודים הושמדו ב-57 יום. זה היה ההישג הגדול של אייכמן, שבו הוא כל כך התגאה. אז צריך גם למתן את המריבות ואת ה... מפני שהנאצים, ואני משוכנע שאסתר פרבשטיין תאשר את דבריי, לא הבחינו בין יהודים חילונים לדתיים. זה לא עניין אותם, לא יהודים מזרחיים ולא יהודים מערביים ולא, ולא ולא ולא. אז זהו, אנחנו נשוב עליכם אחרי החדשות. סליחה על הדברים הכאוסים האלה, אבל זה נובע מרקמת השידור עצמה. אחרי החדשות אנחנו נהיה כאן. סוף האשליה, יגאל בוטון וחדוה אלמוג מביאים, אני יצחק נוי. היו עמנו. כן, כמובן, ליכטנשטיין הוא הטכנאי, איך נשכח אותו? רשת ב' כעת 3:03. רשת ב' של כל ישראל. אני הייתי אחד מהם, ובמצרים
קבוצת המוות במחנה השמדה ששמו סוביבור. היינו שם בדרך 132 צעירים מבודפשט ונשארו שניים צעירים. ואני יכול לומר לך שכשאני שומע שמדברים על הנאצים הגרמנים, הסלובקים, ההונגרים, הקרואטים, הרומנים היו יותר גרועים. האיש הזה שדבריו הוקלטו לפני שנים, שמו אפרים קישהוט, לימים אפרים קישון, אחד מגדולי הפובליציסטים, ההומוריסטים והסופרים. הספרים שלו נמכרו במיליוני עותקים בהרבה שפות בעולם, והוא גם מפליטת יהדות הונגריה, וסיפר לנו בהקלטה כמובן על הדברים ההם, על המוראות, כמו ששמענו בפתיחת השעה הראשונה מפיו של לפיד, טומי לפיד. אנחנו, חברים וחברות, בתחילת השעה השנייה למאזיני רשת ב' בארץ ובעולם שלום, היום יום שני. אני חוזר על הדברים, כ"ח בניסן, 28 באפריל 2014, יום הזיכרון לשואה ולגבורה תשע"ד. והיום אנחנו מקדישים את התוכנית, השנה, אנחנו מקדישים את התוכנית לציון 70 שנה לשואת יהודי הונגריה, שלמעשה התחוללה לפני 70 שנה ממש באלה הימים. ואמרתי בסיום השעה הראשונה, ואחזור ואומר גם עכשיו, כי הצטרפו מאזינים ולא תמיד המספרים האלה נקלטים, אבל כ-440 אלף יהודים הובלו מערי השדה ואחר כך גם מבודפשט אל אושוויץ, והושמדו ב-57 יום. ואנחנו חוזרים לאולפן בירושלים, וכאן באולפן יש לנו שני מלומדים שעוסקים בתחום הזה, הגברת אסתר פרשטיין, והיא עומדת בראש המחלקה לחקר השואה במכללה ירושלים. אני מדייק, גברת פרשטיין, כן? בסדר. בסדר, עובר. פחות או יותר. זה מהזיכרון כמובן, ללימודי השואה, ומיודענו דוקטור רוברט רוזט, מנהל הספריות ביד ושם, וחוקר שואת יהודי הונגריה, כתב על זה ספרים, אני מאחד מהם, מבואות, גם ספרים וגם מבואות, אני חייב לצטט לכם משהו, אבל לא עכשיו, בהמשך, כי השעה האחרונה הסתיימה, אני מספר למאזינים שלא הקשיבו לשעה הראשונה, הסתיימה, איך אני אגיד את זה? קשה. היה כאן חבר הכנסת ישראל אייכלר, היה על קו הטלפון, והוא זעף וקצף, וייחס לנו גם דברים שלא אמרנו, אבל הוא ניסה לגונן על הרבי מבז, שעבר את שואת יהודי פולניה, הגיע להונגריה, ואני שאלתי גם את אסתר פרשטיין, וגם את רוברט רוזט, ואת פרופסור דינה פורט שהייתה על קו הטלפון, למה הוא לא בא ואמר להם קומו ותברחו? והדברים היו, מסתבר, כאמור, הרבה יותר מסובכים. דוקטור רוברט רוזט, בוא תתחיל אתה להגיב. כן, בוא נחזור מהפולמיות של הרב אייכלר לקצת היסטוריה. קודם כל, חייבים להבין את המצב בהונגריה. 43, כל שנת 43 עד למרץ 44, הונגריה ניסתה לצאת מהמלחמה. כי הם עברה תבוסה מאוד קשה בוורונז, שזה בקו סטלינגרד, 80 אלף חיילים הונגרים נהרגו בקרב הזה, והורטי ואנשיו, שלא בגלל יהודים כמובן, אלא בגלל שהם רואים את העתיד, שגרמניה לא תנצח במלחמה, רוצים לצאת מהמלחמה. אז אולי רק תרשה לי לעזור למאזינים, אני נציג המאזינים. כן. אני לא... והסיפור שדוקטור רוזט מדבר עליו הוא כזה, קרב סטלינגרד, מסתיים פחות או יותר בינואר 43. זה קרב היום ונורא, ופון פאולוס, בעצם פאולוס הוא לא פון. נכון, לא פון. הארמיה שלו נופלת בידי תנועת מלקחיים, ז'וקוב, צבא אדיר, אבל הוא לא היה רק גרמני. היו גם הרבה הונגרים, היו גם הרבה איטלקים, והם נחשבו לכוח צבאי עלוב. הציוד שלהם לא היה טוב, רוח הלחימה שלהם לא הייתה טובה. אי אפשר לבוא אליהם בטענות.
והם קיבלו מכות קשות מאוד. והנה באמת שליט הונגריה, אתה לא ידעתי שהמספר הוא כל כך גדול, 80,000 הרוגים הונגרים בקרב סטלינגרד. 5,000 סוסים. כן, סוסים היו הקורבנות הכי גדולים, אבל גם הגרמנים באו עם סוסים. כן. הם תוקפים את ברית המועצות עם 350,000 סוסים. הם רתמו את היהודים במקום הסוסים. גם זה הם עשו. אז כאן, מיקלוש הורטי, המושל, מחליט שדי לו. גרמניה לא תנצח במלחמה. הוא נפל על השכל, אז הוא מנסה להסתלק מההתחייבות שלו להיטלר. והיטלר לא נותן לו, ולכן במרס 44, הוורמאכט פורץ ונכנס, כמו ששמענו מאלי נצר, ילד בן 11, רואה אותם נכנסים בשערי בודפשט. אתה יכול להמשיך. אז 43, כל השנה הזאת, שהונגריה מנסה לצאת, אין ספק שמנהיגים יהודים שיש להם קשרים, יודעים על מה שקורה כאן. וזה משפיע מאוד על איך הם מבינים את המצב. אז שמישהו כמו הרבי של בלץ אומר, או חושב, שאולי יהיה בסדר, ייתכן מאוד שהוא מושפע מהמצב. אז צריך לזכור את זה. בית. המורנו ורבנו יהודה באואר, פרופסור יהודה באואר, לימד את שנינו לפני הרבה שנים. הוא גם היה הפרופסור שלי לפני הרבה שנים, כן. אז יהודה אמר, ואני חושב שזה בא ממנו, חוסר העונים של היהודים, הוא אמר באנגלית powerlessness, שלא היה להם את האפשרות בשום שלב בשואה, באף מקום, לשנות את המצב. וכל פעם שאנחנו חוזרים לדיון על המנהיגים, אנחנו עם אי הבנה טוטלית של אפשרויות שלהם. אם זה קסנר, אם זה רבנים, אם זה אחרים, צריך תמיד לזכור שהאפשרויות שלהם היו דלות ביותר, ואנחנו, עם הציפיות שלנו, צריכים לתאם אותם למצב ההיסטורי. ואם אנחנו נביא כדוגמה משפחה, מושג של משפחה, במקרה שאני רוצה לציין משפחות אורתודוקסיות, משפחות שהם שבטים, ילדים, תינוקות, מה הם יעשו? ואם הם יודעים, מה הם יעשו? אז עדיף להדחיק יותר את הנושא הזה ולומר, ידענו, אבל לא הבנו, לא קלטנו. גם השליחים האלה של תנועות הנוער, למי הם נועדו? לצעירים. אבא יכול לעזוב את משפחתו, משפחה שלמה יכולה, אולי העמידים ביותר, ועשו את זה. והייתה אפילו קרן הצלה שעזרה להם לברוח לרומניה ולמקומות אחרים. אבל אני חושבת שהנקודה שאתה הדגשת, רוב, היא מאוד נכונה. השאלה מה יכלו לעשות היא שאלה מרכזית, והיא מרככת את כל הנושא. אתה לא יכול להאשים אותם, הם הרבה פעמים לא מגיבים דווקא מתוך אחריות. עכשיו, אני רוצה לקרוא קטע. מונח לפניי ספר ששלחו לי מיד ושם, שלחו לי שלושה ספרים, אנחנו לא נעבור על כולם, אבל אחד הספרים הוא בעברית, השניים האחרים הם באנגלית, והם עוסקים בשואת יהודי הונגריה. הספר הזה הוא תרגום של ספר שנקרא בריחה מן הגיהנום, שכתב אלפרד וצלר, מאושוויץ אל החופש, סיפור של הצלה ושליחות. ואתה, דוקטור רוזט, הקדמת מבוא לספר. נכון. ואני רוצה להתייחס לדבר שאתה אמרת, שהיום ב-2014 וגם שנים לפני כן, לפני 20 שנה ו-40 שנה, אנחנו כאן לא הבנו לפני מה הם עומדים. והנה שמענו מאסתר פארב שמדובר על משפחות ברוכות ילדים, אורתודוקסיות בהונגריה בוודאי. מה יעשה אבא כזה? מה, הוא ינטוש את ילדיו ואת אשתו, שישה, שבעה, מה הוא יעשה? הוא חסר עונים, גם זה צריך להילקח בחשבון. ואולי אבל... גם שהרבה גברים ובחורים כבר מגויסים לצבא ההונגרי. צריך לזכור שברוב כן. המשפחות כבר חסרים גברים צעירים, או אבא או בן. כן. שבטיל עומס על נשים, במצב כזה יכולים להיות עמודי התווך. וככה נופל עליהם האסון הזה. נכון, נכון. ואתה במבוא מביא בעמוד 11 סיפור מדהים. והסיפור הוא סיפור פגישתו של יאן קרסקי, עם שופט בית המשפט העליון באמריקה, היהודי פליקס פרנקפורטר. נכון. והפגישה נערכה ביולי 1943. הגרמנים עוד לא נכנסים להונגריה. באחד הימים החמים והלכים, אתה כותב שוושינגטון ידע אי פעם, שם באמת חם ולח בקיץ, זה נורא. וקרסקי נפגש, קרסקי הוא נציג הממשלה הפולנית הגולה, וקצין בארמיה קריובה המפורסמת. והוא היה עד ראייה לרצח היהודים. הוא מבריחים אותו לתור גטו ורשה, הוא יוצא משם. הוא ראה במו עיניו את הזוועות. והוא נפגש עם השופט פליקס פרנקפורטר במשרדו של השגריר הפולני ובנוכחות השגריר הפולני. בעדות שנמסרה אחרי המלחמה הוא מתאר את המפגש במילים האלה. אני חייב לקרוא לכם את זה. זה ייקח דקה וחצי, לא יותר, תהיה הקריאה האחרונה שלי בשידור הזה. אני לא אלאה אתכם. אני יודע שקריאה זה דבר מכביד. וכתוב כאן ככה. כותב קרסקי. למדתי לקח מר.
לקח מר בוושינגטון. נפגשתי עם השופט פרנקפורטר, בנוכחות השגריר הפולני. הוא לא התעניין במחתרת הפולנית ולא בשום דבר אחר. הוא רק שאל אותי, תספר לי בבקשה מה קורה ליהודים בארץ שלך. יש דיווחים סותרים. אז סיפרתי לו מה שראיתי. פעמיים בגטו ורשה, פעם במחנה הריכוז, תיארתי מה שראיתי. אחר כך הוא קם והתחיל להתהלך מולי ומול השגריר. ואחר כך הוא התיישב ואמר, מרקרסקי, אני זוכר כל מילה, לא שוכחים דברים כאלה. מרקרסקי, הוא אמר, אדם כמוני שמדבר עם אדם כמוך מוכרח לדבר ביושר גמור. אז אני אומר לך, אינני מאמין למה שסיפרת לי. השגריר הפולני התערב ואמר, פליקס, מה אתה מדבר? אתה לא יכול להגיד לו בפרצוף שהוא משקר. ופרנקפורטר אמר, אדוני השגריר, לא אמרתי שהצעיר הזה משקר. אמרתי שאינני מסוגל להאמין למה שהוא מספר לי. זה פשוט, אני קורא את זה ואני מתקשה שלא לפרוס מבכי, זה לא יאומן. זה באמת סיפור שהוא מתאר מאוד טוב מישהו מחוץ לארץ שמקבל מידע. אבל בספר שפרסמתי על אנשי פלוגות עבודה היהודים מהונגריה שגיוסו לצבא הונגריה כעובדי כפייה ונשלחו לחזית המזרחית, יש תיאור לא פחות חזק מבלשולט. בלשולט היה עיתונאי מאוד ידוע, והוא מתאר מצב שבו הוא ראה אחד מאנשי פלוגות העבודה שחייל הונגרי שמלווה אותם הרביץ אותו למוות, ואחר כך תסלח לי, הוא עושה פיפי עליו אחרי שהוא מת, והוא כותב את זה בזוועה רבה. אחר כך הוא אומר, וגם ראיתי כפר שלם שנהרס על ידי הגרמנים כיוון שפרטיזנים פעלו באותו אזור והם הסיתו את הכפר ורצחו החוץ אנשים וילדים, והחיות הלא חשובות, כי החשובות כבר הלכו מזמן, והגברים גם, אבל רצחו את כולם, ואחר כך גם הם עשו בזיון לגוויות האלה, לגוף של התעללו בגוויות. והוא כן. אומר, הוא בעצם אומר שהוא לא יכול להבדיל בין הדברים האלה, כי הוא רואה את כל הברוטליות וכל האלימות, וקשה להבדיל ולהבין שיש משהו מיוחד שקורה לו ומשהו שונה קורה לאחרים. קשה להבדיל. קשה לאנשים במצבים האלה להבין מה קורה סביבם, כי זה ללא תקדים. מה שקורה ליהודים זה ללא תקדים. הם לא מצליחים בדרך כלל להגיע לדבר הזה. אם כן, זה מעין קביצה. זה לא היגיון אפילו שהם מגיעים לזה. אני רוצה כאן... אני אגיד לך מה שאמר פרופסור גוטמן באותו קורס... אנא, דברי למיקרופון, אסתר. פרופסור ישראל גוטמן, שנפטר השנה והיה באמת לימד אותנו לימוד מאוד מאוד חשוב ועמוק, הוא היה אומר שככל שהאדם הוא יותר מוסרי, פחות הוא תופס את הדברים האלה. זה מעל יכולת הקליטה, מות המידה המוסריות שאדם מורגל בהם. ולכן הוא אומר שהיהודים, דווקא ליהודים, שעולם המוסר שלהם הוא כל כך אחר, קשה היה לתפוס דברים. אני לזה רוצה להוסיף עוד דבר. משרד האינפורמציה הבריטי, גם הוא התקשה לקרות את הדברים האלה. להם היו סיבות פוליטיות. אני לא בטוח. גם. רגע. אז תרשי לי רק לומר את העובדה הבאה. שמשרד המידע של בריטניה בזמן המלחמה מהסס לקבל את הידיעות הראשונות על ההשמדה, על מלוא היקף של ההשמדה ועל השיטות, מפני שבראשית מלחמת העולם הראשונה היו סיפורי זוועה, נכון, על התנהגות הצבא הגרמני, ואחר כך, והם הפיצו אותם בארצות הברית בעיקר, כי הם רצו שארצות הברית תשתתף לצידם במלחמה, מה שקרה לבסוף. אבל בסופו של דבר הסתבר שאלה היו שקרים, ומיניסטריון התעמולה הבריטי יצא עלוב, נכון, מכל העניין. גם זו אחת הסיבות. זה, נכון. זה גם ברור שהרציחות של האיינזצגרופן, הראשונות, הרצח... עוצבות המבצע, כן. כן, בקיץ וסתיו ב-41, הם דיווחו, הגרמנים דיווחו עליהם גם ברדיו, וזה הגיע לבריטניה, והם יצליחו... באלחות, כן, נכון. יצליחו לשבור את הכל. ואז הם מפסיקים את השימוש באלחות. כן, אז הם ידעו... אבל שוב, לקחת את החלקים הנפרדים האלה מהפאזל ולהבין אותם זה קשה. אבל אתה מדבר על ברנדן ברקן, שהוא היה ראש
ראש המשרד הזה. נכון. הרבה יותר מאוחר הוא מעלה את העניין הזה. אם אנחנו נפיץ את השמועות האלה, כמו שהפצנו את אלה ממלחמת העולם הראשונה, הראשונה בבלגיה, כן, עשו, נכון. נראה רעים. כי כל כך קשה להם בצד אחד. אבל יש עוד גורמים כאן, אני לא רוצה להגיד שזה... אז בואו בוא תשמרו לכם הזה. את הגורמים האלה, כי אני רוצה לפנות אל קו הטלפון, ועכשיו אתם תוכלו לשמוע את השיחה. אנחנו עוברים לימים אלה. ועל קו הטלפון נמצא גם מיודענו, שמשתתף איתנו בשידורים לא אחת ולא שתיים, דוקטור רפי ואגו. דוקטור ואגו, שלום לך. שלום, שלום. אתה עוסק בהונגריה של ימינו אלה. נכון. ועל פי העיתונות, אתה מסתובב שם, אתה נמצא שם, אתה יודע יותר. אני שומע מדוקטור רוזט שהסתובב במקומות האלה גם בכיפה, ולא לא זרקו אותו לדנובה. אבל העיתונות, גם העיתונות הלא ישראלית, מדווחת על אנטישמיות בהונגריה שהיא יותר בוטה, נאמר, מיתר ארצות אירופה. מה אתה יודע לומר לנו על זה, דוקטור ואגו? קודם כל, צירוף מקרים מעניין, מקצועי, שרק ביום חמישי שעבר הסתובבתי יחד עם הדוקטור בוב רוזט, הוא עם פה כמובן, בפתיחת יריד הספרים הבינלאומי בבודפשט ליד הדוכן הישראלי, דוכן מאוד מוצלח, אני חושב שהוא לא היה יחידי עם כיפה, כך שאני הייתי כרגע מוריד את מפלס הסכנה בהופעה של אדם עם תלבושת. זה מאוד חשוב. זיהוי יהודים. מאוד חשוב. אינני שותף, מצד אחד אינני שותף לפאניקה שלא פעם מדווחים עליה בקרב יהדות הונגריה. יש המון אירועים בכיוון הישראלי היהודי, דחייה של חיים יהודים. אתמול השתתפו כ-20 אלף איש במצעד החיים במרכז בודפשט, כולל השגריר שלנו אילן מור, וגם אישים מהממשל ההונגרי. כן, אנחנו ננסה ליצור איתו קשר יותר מאוחר כדי לשמוע מילה או שתיים, הוא באמת עכשיו בפולניה. באושוויץ, בהחלט. כן, אבל אנחנו ננסה ליצור איתו קשר. המשך לדבר, אני מקשיב. אבל כן, אבל מאידך, בהונגריה היא אנטישמיות על פי כל הקריטריונים שאנחנו נגדיר. ואני הייתי שותף יחד עם קודם בהנהגתה של פרופסור דינה פורד בתוך השנתי שהיא ציינה גם בשיחה בשעה הקודמת. כן. בהונגריה רמת האנטישמיות, כפי שבא לידי ביטוי לא רק במפלגת יוביק, שכידוע זה 20% מן הקולות, והמפלגה השלישית בגודלה בהונגריה, אלא גם בנושא של האנטישמיות, היא ההתמודדות עם העבר. אתם דיברתם הרבה כאן בצדק על משטרו של הורטי, על אחריות ההונגרית. הנושא הזה בהונגריה עדיין לא הושלם, לא תם ולא הושלם. יתרה מזאת, הוויכוח הציבורי הוא בין החריפים ביותר באירופה, וזה סימן עבורנו, מי שעוקב מבחינה גם בתור היסטוריונים וגם בתור אנשים שעוסקים באקטואליה, בהתמודדות הלא מוצלחת כאמור עם העבר שלהם על העבר שלהם. עכשיו, נקודה נוספת מאוד חשובה. בהרצאה שהייתה לי לפני שישה ימים, בבית ספר תיכון אליטיסטי בבודפשט, בוא נאמר אפילו כך אליטיסטי, בין בתי הספר הטובים התיכוניים, כשדיברתי על סכנת עליית הימין בהונגריה, תלמיד ניגש אליי מכיתה י' ואמר שלא כל מי שהצביע עבור יוביק, וזה היה רמז הדין שאולי הוריו כן הצביעו עבור יוביק, עשה זאת בגלל הבעיה היהודית או בגלל השאלה היהודית. כיוון שמה שמטריד את החברה ההונגרית, אמר הבחור בצורה מאוד נבונה, ואנחנו ידענו זאת, והוא צדק, שיש פה מכלול של גורמים הקשורים גם לפשיעה הצוענית, הוא לא השתמש בביטוי הזה, מה שהם קוראים הפשיעה הציונית, כלומר, הצוענית, כלומר, שנאת הרומא. הוא דיבר על הקשיים הכלכליים של הפוסט-קומוניזם, ואני קצת חידדתי את המילים שלו. זאת אומרת, הסכנה של הימין היא לא רק במובן אנטישמי, אלא בכלל נגד המוסדות הדמוקרטיה. אז על זה אני רוצה להגיב כך, דוקטור כן. ואגו, ככה, ואחר כך לעבור לשאלה הבאה. הלו, טענתם של הגרמנים הייתה שכשהיטלר עולה לשלטון ב-30 בינואר 33, קודם כל המפלגה הנאצית מעולם לא זכתה ברוב מוחלט. היא הייתה המפלגה הגדולה ביותר בשיא. אבל רוב הגרמנים באים ואומרים, אנחנו הצבענו למפלגה הנאצית מפני שהיה משבר כלכלי. והיטלר חילץ את העם הגרמני מן המשבר הכלכלי. זה דבר ראשון. דבר שני, השאלה. לכן יש דמיון גדול בין הטענות של היום לטענות בהונגריה למה שהיה בגרמניה ב-33. אבל השאלה שלי היא, אתה הזכרת את הרומא, את הצוענים, ואני התכוונתי לשאול אותך. זה לא רק הונגריה. בעיקר הונגריה וצ'כיה וסלובקיה, בארצות שבהם מסתובבים הצוענים, ואתה יודע מה, גם ממשלת צרפת ובריטניה לא מגלות אהדה גדולה לאנשים האלה. שם גם שולחים בולדוזרים להרוג להם, להרוס להם את המעברות. מה? האם היחס המאוד קשה להונגרים לרומא, לצוענים,
ובכלל שנאה של זרים, או עלייה בשנאת הזרים ולא אנטישמיות? היחסים בין החברה ההונגרית לבין הצוענים או הרומא הוא יחס מאוד מורכב, כיוון שהמוזיקה העממית ההונגרית, חלק מן המאכלים, הפולקלור שלהם, הוא בעצם מזוהה עם הצוענים. הייתי טוען כרגע שההונגרים מאוד אוהבים את הפולקלור ואת המוזיקה הצוענית, אבל שונאים את הצוענים. אבל הם לא זרים, כלומר, הקסנופובים מתייחסים אליהם כאל זרים. הצוענים בעצם חיים על אדמת הונגריה, כפי שהם חיים על אדמת סלובקיה ומדינות אחרות, זה מאות שנים. עכשיו, הקבוצה הזאת, העדה הזאת, ואיך שלא נגדיר אותה כרגע במובנים אתניים, לאומיים וכו', עם חלק בלתי נפרד מן ההיסטוריה של העמים הללו, כמו שהיהודים הפכו, וכדאי כאן לציין שלפני כעשור, קצת יותר מעשור, באוניברסיטת תל אביב ארגנו כנס מאוד מרתק, ויצא גם ספר בעקבות זה, על הגורל המשותף, קווים מקבילים וגם מפרידים, בין ההיסטוריה של העם היהודי לבין ההיסטוריה של הצוענים. עכשיו, אותם אנשים אשר בסלובקיה, בצ'כיה, ברומניה, בבולגריה, בהונגריה, ובחלקי יוגוסלביה לשעבר, שמצביעים עבור תנועות קיצוניות, בין היתר בגלל הנושא הצועני, הם עושים זאת לא בגלל שהם זרים, כמובן, כפי שאני טענתי, הם חלק בלתי נפרד של הנוף, אלא יש פה שנאה כלפי האחר, גם כאשר האחר הוא חלק מאיתנו, וזה מה שקרה גם ליהודים. נקודה מעניינת נוספת, הצוענים לא מתחברים לגל הלאומני החדש. הם למעשה, אם הייתי טוען כרגע תיאוריה לשנייה, לכמה שניות, הם בעצם האירופאים האמיתיים, הצוענים במובן הזה, שהם נוודים. הם קשורים לארץ שבה הם חיים אמנם, זה נכון, אבל נוח להם עוד עכשיו עם דרכון הונגרי לנסוע באירופה ללא גבולות, או בדרכון רומני, עד שמגרשים אותם בחזרה כפי שאתה... כל אחד מהדרכונים האלה הוא בעצם דרכון אירופאי. בהחלט, כך שהצוענים הם צוענים אולי... בין המפיקים הטובים ביותר של יתרונות הייחוד האירופי, בגלל אירופה של חוסר הגבולות, מה שתמיד יפיין את המנטליות הצוענית, כך שיש פה תופעה מאוד מרתקת, שלא כולם מודעים לאמת הזה. דוקטור וגו, אני לא ממליץ בפניך לומר את הדברים האלה בהונגרית, בהונגריה. בעברית זה בסדר. בישראל אנחנו לא נסגיר את סודך, את סוד התיאוריה, ואני רוצה רק לספר למאזינים, כתוספת למה שאמר דוקטור וגו, שאומנם הושמדו צוענים בשואה בידי הנאצים, אבל ההבדל בין היהודים והצוענים היה שהנאצים לא נגעו בצוענים יושבי בית. הם נגעו בנודדים. תלוי איפה. במקומות שונים היו מדיניות שונה, ויש מקומות שדווקא את אלה שהתיישבו, ומקומות אחרים את הנודדים, ומקומות כולם. אבל אתה תסכים שרק היהודים נבחרו כולם להשמדה. לא הייתה מדיניות של השמדה טוטלית של צוענים, הצוענים במיוחדות הרעים. כן. מותר להעיר כאן בקשר לגורלם של הצוענים. בבקשה, דוקטור וגו, כן. פרופסור יהודה באואר, שכאן נזכרנו אותו, וכמובן שגם היה גם המורה שלי, ציין בספרו הרהורים על השואה, שכפי שכרגע בוב רוזט ציין, לא הייתה תוכנית להשמדה טוטלית, פתרון סופי של הצוענים. אנחנו חושבים שכחצי מיליון ממספר בלתי ידוע כללי של צוענים מתו, הושמדו במלחמה. הם עברו שואה מבחינתם. יש להם את המושג פוריימוס, זה מושג צועני רומא, שבעצם משמעותו כמו אצלנו הביטוי שואה, אבל הרבה מאוד פעילים צוענים מתמרמרים על כך שהעולם היהודי לא מוכן להכיר בהם בתור שותף לגורל של העם היהודי. והעם היהודי כן מכיר בשותף לגורל הזאת. כן, בהחלט. אגב, ישנו חוקר מאוד ידוע שמלמד באוניברסיטת אוסטין בטקסס, איאן הנקוק, אשר טען לפני כמה שנים, בשנים האחרונות הוא קצת הוריד את הפרופיל בעניין הזה, שאנחנו הישראלים וחוקרים יהודים ישראלים הם מכחישי שואה, כי אנחנו מתכחשים מהשואה שלהם, וזה לא נכון. למרות שמצד שני, אותו איאן הנקוק הודה שהחוקרים הישראלים והיהודים הם הבולטים ביותר שמנסים להבין את גורלם. וכדאי לזכור שבקורס על ג'נוסייד באוניברסיטה הפתוחה, יש חומר לימוד מיוחד על גורלם של הצוענים תחת הרייך השלישי. ורפי, אני חייב לציין שהיו לנו עדים צוענים שהגיעו ליד ושם, נכון. ונתנו עדויות. אני הייתי יושב ראש פעם של איזה דבר שהם הגיעו, ומה שהכי בולט, שהרגע שהם עלו על המסלול הזה, כן. של ההשמדה, העדויות שלהם בדיוק כמו העדויות של היהודים, זאת אומרת, מה בדיוק? אבל הם כל כך דומים, שאתה לא הייתי יודע שלא מדובר יהודי, הרגע שהם מתחילים לספר. העניין מי עלה על המסלול, וכמובן זה
לא כיוון שאנחנו לא רוצים לדעת על צוענים, אלא אדרבה, רוצים להבין את האירועים האלה של המלחמה מאוד לפרטיהם, כדי לעזור לנו להבין את העולם. אבל אתה יודע מה, אני רק רוצה לומר, מה שאמר דוקטור וגו עכשיו הוא מאוד מעניין, אני שומע את זה בפעם הראשונה, שבהונגריה או במרכז אירופה לפחות, ישנו גל של התמרמרות של צוענים נגד יהודים, בגלל זיכרון השואה. מדוע אתם מקפחים אותנו בזיכרון השואה? זה בחלק, יש לציין שזה בקרב חלק, אמנם חלק אשר מביא לידי ביטוי את הדעות. מאידך, חשוב גם לציין כדי לאזן את התמונה שהצגתי כרגע, שהרבה מאוד אינטלקטואלים צוענים לומדים מן הניסיון היהודי על הנצחה, ובואו נחשוב על דבר מאוד מעניין. מגיעים שאנחנו... גם ליד ושם? בהחלט, הייתה משלחת מסלובקיה, כ-20 מורים צוענים, רומא. אני דיברתי איתם גם או, אני לא דיברתי. אתה לא דיברת, אני דיברתי איתם. כן. תיארתי לעצמי. ובכן, הם לומדים על דפוסי הנצחה, ונקודה מאוד מעניינת שאנחנו לא תמיד חושבים עליה. יום השואה הבינלאומי של הצוענים הוא יום הטרגדיה שלהם, הוא בשני באוגוסט, לזכר השמדת מחנה הצוענים באושוויץ, בשני באוגוסט 1944. בכל מדינות אירופה כבר מציינים היום, כולל בגרמניה שנחנך לפני כמה שנים, האתר הידוע של דני קרוון על השמדת הצוענים. ובכן, לצוענים אין אתרי זיכרון כמו יש ליהודים, אין מסמכים ולא ארכיונים. והם למעשה מחפשים את אותם הצמתים בדרכים ששם ישבו המחנות שלהם, משם לקחו אותם. כלומר, בניגוד לעולם היהודי העשיר של אירופה, לא רק במובן החומרי, גם במובן הרוחני, של בתי כנסת, ישיבות, בתי חולים, מבנים ציבוריים וכו', לצוענים אין אתרים מסוג הזה. לכן החברה האזרחית במרכז מזרח אירופה, עם כספים מהמערב וגורמים שונים, מנסים לשחזר את ההיסטוריה הצוענית, ואוספים, כמו שאנחנו היהודים אוספים, צילומים מאותה תקופה מלפני מלחמת העולם השנייה, ועל ידי כך הם מנסים בין היתר לבנות את אתרי הזיכרון שלהם, שכאמור הם אתרים כמעט וירטואליים, אם אפשר להשתמש בביטוי הזה. טוב, בדברים האלה נסתפק, דוקטור וגו, נשחרר אותך. איך אתה ממשיך את יומך היום בחצי משפט? יש לי הרצאה בנתניה הערב על מגמות חדשות בחקר השואה, כך שאנחנו לא מסיימים עדיין את ה... לא, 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 זאת חובה שאי אפשר להתעלם ממנה. אנחנו כעת ברשת ב', 3:30, עוברים לעדכון חדשות עם ליאור הגושן. בבקשה. שלום רב. במחנה ההשמדה אושוויץ בירקנאו שבפולין החל מצעד החיים בהשתתפות כ-11,000 בני אדם. בתום המצעד יתקיים טקס בהשתתפות נשיא הונגריה. יושב ראש הכנסת אדלשטיין אומר כי קשה לקבל את דבריו של אבו מאזן על השואה כשהוא מתחבק עם הנייה וחבורתו המנסים להשמיד את היהודים. הוארך בשבעה ימים מעצרו של מני דבוש, אחד החשודים ברצח יפתח גריידי. בארצות הברית נהרגו לפחות 17 בני אדם בסופות טורנדו בארקנסו ובאוקלהומה. אלמונים באוקראינה ירו ופצעו קשה את ראש עיריית חרקוב הפרו-רוסי. מזג האוויר מחר חם קצת פחות. זה העדכון ברשת ב'. ואנחנו שווים לאולפן בירושלים. אולי נעשה איזושהי הפוגה אחת, ומה את אומרת? יש לך כמה צלילים כדי שנוכל טיפה להפיג את המתח ונשוב ל... ענייני, אני רק מזכיר למאזינים, אנחנו כאן בשעה השנייה של משדר תעודה שמוקדש ליהדות הונגריה לציון 70 שנה להשמדתה, הוא נקרא סוף האשליה. נשמע כעת נעימה חרדית ונשוב אחר כך למשדר. היו עמנו, היו עמנו.
טוב, זאת לא הייתה בדיוק נעימה חרדית, אלא הקנון של פחלבל, אבל זה יכול להיות חרדי במידה מסוימת, כי זו מוזיקה כנסייתית. לא אמרתי כלום. זה רק טעות, המחשב. לא נורא, לא קרה שום דבר. אנחנו חוזרים לאולפן, ויש לנו כאן שני מומחים שעדיין לא התחילו אפילו לומר את כל מה שבליבם. אסתר פרבשטיין, משהו על ההצלה ועל יהודי הונגריה באושוויץ. במה לבחור? כל אחד מהם עולם מלא. בוא נתחיל בהצלה. את הכל לא תספיקי לומר, זה בטוח. רוברט רוזט תצטרף אלייך, אז תתחילי במה שתתחילי, בואי נשמע. אז אולי בוא נתחיל בהצלה, נושא שיקר לכולנו. אני רוצה לומר שדווקא ב-1943, השנה שהגיעו הפליטים, ועוד שנה לפני כן, נבנתה מערכת הצלה בהונגריה, שלכתחילה נועדה למצבים שהונגריה הייתה אי של הצלה. ואותה מערכת שפותחה על ידי כמה ארגונים, אחר כך הופכת להיות מכשיר של הצלה ביהודי הונגריה עצמם. זה לא מתחיל עם כניסת הנאצים. זה כביכול הרפואה שהוקדמה למכה. אני מדברת גם על המערכת של ועדת העזרה הציונית, גם על מערכת של קראוס, ואני רוצה להוסיף אליה את מערכת ועד ההצלה החרדי, שמוקם בבודפסט ב-1942, שפועל בזיקה, כפי שהזכרתי, עם הרב וייסמנדל, עם ועד ההצלה של הרבנים באמריקה, ועוד ועוד. והם בונים מערכת שמשתתפים ברבנים, פעילים, מקימים קרנות גדולים. זה ישמש אותם אחר כך כשתתחיל השעה הנוראה ההיא. ונדמה לי שזה מאוד מעניין שהמערכת הזאת כבר משומנת. מבחינה זאת אולי ההצלה התאפשרה מפני שליבם היה קשוב לאחיהם הפליטים, ומפני שהם בנו את המערכת לצורך זה, בסופו של דבר זה עזר להם. זאת הערה אחת שרציתי לומר, נשאיר לרוברט. כן, רוברט, אני רוצה לשאול שאלה, אבל דיברה אסתר פרבשטיין על ועד ההצלה של הקהילה החרדית. מה עם המחתרת החלוצית? קודם כל, יש שני גורמים שחשובים כאן. אחד זה ועדה לעזרה והצלה, שזה ישראל רודולף רז'ל קסטנר ואוטו קומוי. וגם יש את החלוצים, שהם בעצם יש להם שיתוף פעולה, הם עובדים ביחד עם שני מעולם הציוני, והם גם עוסקים בעניין של קליטת פליטים. הוועד לעזרה והצלה בעצם מוכר על ידי היישוב והנהגת היישוב בתור איזה ארגון, והם עוסקים בזה. אז לכן יש דברים שעובדים במקביל, אבל כמו שאסתר תגיד ואני חושב נסכים, זה לא עד כדי כך במקביל. הם גם עם המהלך הזמן יש להם קשר אחד עם השני, וזה לא נכון לדבר שזה רק מקביל. נכון. ולמרות שזה שני דברים שמתחילים קצת במקביל. והניסיון עם עבודה מחתרתית, עם זיוף נערות, ולמצוא מקום לפליטים לא לגליים לגור, זה אלה כלים שישתמשו באנשים יותר מאוחר, במיוחד בבודפשט, ששם הגל הגדול של היקה בבודפשט באוקטובר 44. אפשר להוסיף על זה עוד דוגמאות, למשל תחנות שהוקמו לעזרת הפליטים בגבולות סלובקיה. זה דבר מדהים איך הקהילות האלה עזרו לפליטים, נכון. בלעדיהם הדבר, וזה מתחיל ב-42, ואחר כך כשהכיוון הוא הפוך, כשהכיוון הוא מהונגריה לסלובקיה, כבר יש תשתית של הצלה, שבלעדיה אי אפשר להגיע, לא לסלובקיה ולא לרומניה ולא למחוזות הללו. מה שאת בעצם אומרת, מה שאתם אומרים, חברי המלומדים, הוא שהועיל והונגריה ניצלה מידי המרצחים עד מרס 44, ותהיינה הסיבות אשר תהיינה, אז באופן טבעי שם נוצרו מרכזים כדי לסייע לקהילות יהודיות נרדפות. כשבמרס או במרס 44 חודרים הגרמנים להונגריה, מתהפך אותם מרכזים עכשיו משמשים את יהדות הונגריה. מה שאני מבקש, דוקטור רוזט, עכשיו, אסתר פרבשטיין, תנו לי תמונה כללית, כמה יהודים יש בהונגריה. אנחנו יודעים שב-41 היו בהונגריה 13.5 מיליון תושבים. איזה אחוז מהם היו יהודים? כמה ספו בשואה? אז קודם כל, כל מומחה בהיסטוריה יגיד לך, כמה שאתה יודע יותר, אתה פחות מכיר את המספרים. כי הם מתחמקים ממך, קשה לקבוע מספרים. טוב, תן לנו באישור מקורב. יש מפקד ב-1941, אחרי שהונגריה קיבלה כל הטריטוריה שקיבלה, שמדובר על כ-800,000, 825,000 יהודים, כולל בתוכם 100,000 נוצרים, שהם לפי הגדרת גזע הם יהודים.
מתוך זה שאנחנו מגיעים עד 1944, יש כ-45 אלף צעירים, בעיקר 18 עד 22, שצורפו לצבא הונגריה בחזית המזרחית, נשלחו לשם. יש גם גירושים של כ-18 אלף, כמו שאמרנו, לקמנץ פודולסק, הזכרנו את זה מקודם, באוקראינה, ולכן יש את, צריך להוריד את זה. אז אנחנו מדברים על סך הכל בתוך הונגריה בזמן שהגרמנים פרשו אולי 750 אלף, אבל שוב המספרים מאוד קשים כאן, למרות שכביכול יש מפקד, מאוד קשה לקבוע. אבל משהו כזה, מה קרה? גירשו את היהודים בגל הראשון, בעיקר מ-15 של מאי עד ה-9 של יולי 1944, 437 אלף יהודים גורשו, כמעט כולם לאושוויץ, יש קבוצה קטנה שהגיעה לאושוויץ. אבל בעיקר לא מבודפשט אלא מערי השדה. שבודפשט הם שלחו רק שתי רכבות, כיוון ש... טוב, זה חלק של סיפור. האדמירל הורטה כבר בשביעי של יולי מקריז על סוף הגירושים ועוד כמה עניינים. האמריקנים מזהירים אותם, הם מזהירים את אורטי, הם אפילו מפציצים את בודפשט באיזשהו שלב. וגם הבריטים אומרים שלא צריך להיות שותף בכל המהלך נגד היהודים, ואחר כך גם האפיפיור וגם המלך של שוודיה, יש יותר מידע בחוץ, יש הבנה רבה על מה עומד לקרות בהונגריה ומה קורה בהונגריה, ויש ניסיון. אורטי אולי בגלל ההסערות האלה, אבל גם... שוב, המלחמה, הורא את המלחמה, וכבר מזמן רוצה לצאת מהברית הזאת עם גרמניה, הוא עוצר, כנראה, על כל הלחץ. אני רק רוצה להוסיף במאמר מוסגר, שוב, לטובת המאזינים, שהורטי עשה גם את החשבון האישי נכון מאוד, כי במשפטי נירנברג, ב-47-8, הוא בא להעיד נגד נאצים, ואחר כך הוא מסולק, הוא גולה לפורטוגל, ושם הוא הולך לעולמו מיטה טבעית, לא תלו אותו ב-57. ואם תקפוץ ליום שלנו, זה עילה לניסיון להעמיד את הורטי בתור איש טוב, ולא לקבל את כל החיים שלנו. טוב, לא צריך להיסחף, איש טוב הוא לא היה. לא, אבל יש בהונגריה ניסיון להעמיד אותו בתור פטריוט. אני שמעתי שאפילו הפסל שלו נמצא עכשיו בחזית הפרלמנט, שמו אותו ממש בימים אלה, אז מה? וגם בעוד כמה ערים בהונגריה. אבל בואו נחזור רק להבין את המסגרת. יש סוף גירושים ביולי 44, שקט, ואחר כך באוקטובר 44 מתחיל שוב גירושים, הפעם בכיוון אוסטריה, ושם מגרשים עשרות אלפי יהודים, וגם בתקופה הזאת יש את הרציחות המפורסמות על שפת הדנובה. מדובר על 570 אלף פלוס מינוס קורבנות שואה מהונגריה. עכשיו אני מבקש מכם להפוך למאזינים, ואנחנו מעלים על קו הטלפון, מסמן לי חדווה את המומחה הבא שלנו, העד, המומחה הבא, והוא דוקטור אביו רונן. דוקטור רונן, שלום לך. דוקטור רונן, אתה איתנו? יש משהו ברקע, זה עדיין לא מתחבר לכלל משפט שלם. אביו רונן, אתה שומע אותי? לא שומע. טוב, אנחנו נמשיך בשיחה שלנו כאן. עד ש... כן, עכשיו יש חיבור. דוקטור רונן? כן, שלום. יופי, עכשיו אתה על הקו. דוקטור אביו רונן הוא מרצה בכיר במכללה האקדמית בתל חי ואוניברסיטת חיפה. שאלות. השאלה שלי אליך, אתה מתמחה בתנועות הנוער. מה המיוחד בתנועות הנוער החלוציות בהונגריה בתקופת השואה, שמבדיל אותן מתנועות אחרות שהיו למשל בגרמניה לפני המלחמה, בפולניה וכן הלאה? בבקשה. עד לתחילת שנת 1944, תנועות הנוער החלוציות בהונגריה הן בעצם תנועות קטנות מאוד. התנועה הציונית בהונגריה היא לא התפתחה אף פעם ולא הגיעה לממדים כמו שהגיעה בארצות שסובבות אותה, כמו בפולין או אפילו כמו ברומניה או בארצות אחרות, והיא לא מנתה אלא אלפים בודדים של אנשי תנועות נוער. ועד לתחילת 1944 הם גם נמצאים מחוץ למעגל המלחמה המשמעותי. להוציא חברים בוגרים שגויסו לפלוגות העבודה של הצבא ההונגרי ונמצאים בחזית, מרבית אנשי תנועות הנוער נמצאים בבודפשט או בערים הסובבות אותה, וחיים בעצם חיים נורמליים לחלוטין, המלחמה רחוקה מהם. והדברים... אז רגע, בוא נעצור כאן לרגע, דוקטור רונן. מה, מלחמה רחוקה אבל היא לא רחוקה, מה הם יודעים עליה?
מה הם יודעים על מה שקורה ליהודים באותו שלב? בשלב הזה מתחילים להגיע כבר בשנת 1942, עוד לפני זה, כן. מתחילים להגיע לבודפשט, מתחילים להגיע לבודפשט חברי תנועות נוער ציוניות שברחו מסלובקיה, שבה מתחילים הגירושים למחנות ההשמדה כבר באביב 1942. ואנשי תנועות הנוער האלה מספרים להם על הגירושים. הם בעצמם לא יודעים עדיין מה מטרת הגירושים, אבל הם יודעים שיש גירושים וגירושים מסיביים של כל יהדות סלובקיה, והם נמלטים כן. ממנה. כן. מה שהם כן יודעים זה זה שהם צריכים להסתדר עכשיו בבודפשט ולחיות חיי פליטים, ואנשי תנועות הנוער בהונגריה, השומר הצעיר, דרור, בני עקיבא, הנוער הציוני, עוזרים להם בפעילות הזאת, ולכן הם חווים איזושהי חוויה מחתרתית בתוך התקופה הזאת היחסית של הרגיעה. בסוף 43, התחלת 44, יש גל שני של פליטים, והפעם מגיעים פליטים מפולין, שגם הם הגיעו דרך סלובקיה. והפליטים האלה שמגיעים מפולין, אגב ביניהם גם אמי חייקה קלינגר, מספרים סיפורים עובדתיים על ההשמדה השיטתית בגטאות פולין. הם כבר יודעים על תאי הגזים, והם גם מביאים את הסיפור של מרד גטו ורשה, ועל ידי כך זהו מפגש ראשון של אנשי תנועות הנוער החלוציות בהונגריה עם השואה ועם ההשמדה. מה התגובות שלהם? התגובות שלהם הן זעזוע עמוק. האם הזעזוע הזה מלווה במסקנות אופרטיביות? בהחלט. ואין. בניגוד להורים שלהם, ובניגוד לאוכלוסייה המבוגרת, שכשאליהם מתגנבים שמועות, השמועות האלה, והם תופסים את זה כשמועות, ומתגנבים הסיפורים האלה, החבר'ה הצעירים רואים אנשים בני גילם, מאותם תנועות שמדברים במונחים דומים ובשפה דומה, והם מאמינים לסיפורים של החבר'ה האלה. יותר מזה, הם מרגישים גם מחויבות לדרך שלהם, לדרך התנועתית. ולכן שוקלים כבר בתקופה הזאת, של ראשית 1944, מה לעשות אם ברגע האחרון של המלחמה, הגרמנים יחליטו שהם נכנסים גם להונגריה ומתחילים בהשמדת יהודי הונגריה. רק שגם כבר באותו שלב, מתפתח ויכוח, הוויכוח הזה הוא בדרך כלל מתועד יותר טוב בשומר הצעיר, בין האנשים שהגיעו מפולין ומציעים לחברים ההונגרים והסלובקיים שלהם ללכת בדוגמה של מרד גטו ורשה ולהתגונן בצורה חמושה כנגד הגרמנים. אנשי הונגריה, שבעצם מונהגים על ידי פליטים שהגיעו מסלובקיה, אנשים כמו משה אלפן, רפי בן שלום, כן, הם הוזכרו כאן, כן. פרץ רבס ואחרים, מגיעים למסקנה שבתנאים של סוף המלחמה ובתנאים של הונגריה, ששם כבר הוכיחו הפליטים הסלובקים שאפשר להסתוות ואפשר לחיות במחתרת, אין טעם לעשות פעולה הירואית של התגוננות, ועדיף לנצל את הכוחות להצלה של מקסימום יהודים ברגע האחרון. כן. לכן הם מתכוננים בהחלט אופרטיבית עוד לפני שהגרמנים נכנסים. רק רגע, רק רגע, רק רגע, רוברט, שאלת שאלה. כן, רק רציתי להגיד, העניין של רגע האחרון זה נורא קריטי כאן, כי האפשרות להציל ב-1944 זה מאוד שונה מלחשוב ההצלה ב-1942, כי כאן רואים סוף מלחמה בדרך, הצלה לא קלה, אבל היא הרבה יותר אפשרית שאנחנו רואים את סוף המלחמה, ולא לשכוח שכבר בסתיו 44 רוסים, הסובייטים יהיו על אדמת הונגריה. מה שרובי מציין, אני מסכים איתו. אבל תרשה לי לשאול עוד שאלה. אני רואה שאסתר רוצה להגיב, אז קודם כל ניתן לו להגיב, ואני רוצה לשאול שאלה. בבקשה. הערה קטנה, ביחס לעיתוי, לשעה הזאת, שנה הזאת, 44, יש גם שינוי ביחס של מדינות שנכונות להציל. אולי מפני שהן מחפשות איזה גיבוי למצפון שלהם, אולי מסיבות אחרות, וגם דבר שלא היה קודם. כל הנושא של השגרירויות, כל הנושא של הרחבת הסרטיפיקטים, זה כבר גם קשור בעמדה של הנציגויות. פרנקו למשל, שעוד הרבה לפני זה, כן. תרשי לי להעיר שלא בשלב הזה, אני מדבר על שלב מאוד מוקדם. לא, אני מדברת על 44, על השנה שעוד דיבר עליה. לא, אני מדבר על שלב מאוד מוקדם, ראשית 44. כן.
אני מדבר גם על בחורים צעירים שלא מסתכלים על הפוליטיקה העולמית, אלא מסתכלים על הפוליטיקה היהודית, ושנושא השגרירויות בשלב הזה הוזר להם לחלוטין. הם יגיעו לכך במהלך פעילויות ההצלה שלהם, שהם יתחילו להתפתח כן, בקיץ 44. כן, לזאת אבל לא בשלב הזה. השאלה שלי עכשיו, עכשיו לשאלה שלי, מה ידוע לך על מערכת היחסים, אם הייתה קיימת, בין החוגים החרדיים לבין תנועות החלוץ? אין. מה אתה יודע על זה? מה אתה יודע להוסיף לנו? הם מנותקים מהם. וזאת באמת אחת הסיבות שלא הייתה תנועה ציונית חזקה בהונגריה, מפני ששתי הקבוצות האחרות, מצד אחד הגוף המוביל, הנאולוגים, ומצד שני התנועה האורתודוקסית, הם שניהם, אם לא היו עוינים, הם לפחות היו אדישים לגבי המטרות, אני מדבר על הנאולוגים, לגבי המטרות של הציונות. לא, האנשים האלה הם מנותקים מהקהל הזה, והם הולכים בדרך משלהם. ברור, ברור, ברור. טוב, זאת הערה מאוד חשובה. והקבוצה היחידה שאיתה הם משתפים פעולה, קבוצת הבוגרים היחידה שאיתה הם משתפים פעולה, זאת כמובן ועדת עזרה והצלה, שבראשה עומדים רז'ו קסטנר, אוטו קומוי. ישראל קסטנר, כן. וישראל קסטנר ויואל ברנד. איתם הם משתפים פעולה כי הם ציונים. טוב, אנחנו בדברים האלה נסתפק, דוקטור אבי אורונן, נשחרר אותך, אני רואה שהאנשים כאן... אבל אני לא אמרתי את העיקר, בכל זאת. כל זה לא אמרת את העיקר. אז יש לך בשביל לומר את העיקר עוד שתי דקות, אבל לא יותר מזה, כי אנחנו קרבים לסיום. בבקשה. העיקר הוא באמת פעולת ההצלה הענקית שהם מבצעים. נו, בוא נשמע עליה. אפשר לחלק אותה לשני חלקים. בשלב הראשון של הכיבוש הגרמני, מהתחלת מרץ ועד אוגוסט 44, זה שלב שמיועד להצלת חברי התנועה בעיקר, והברחתם אל מחוץ לגבולות הונגריה, בעיקר מה שהם קוראים פעולת הטיול לרומניה, שבאמצעותה הם מברחים אלפי אנשי תנועות נוער, אבל גם מקורבים אליהם, וגם אנשים נוספים, לילדים פולנים למשל, ופליטים אחרים, לחוף מבטחים לרומניה. השלב השני, וזאת הפעולה העיקרית, כי יש גם הברכה לסלובקיה, יש ניסיונות להגיע לגוסלביה, כמעט לכל כיוון אפשרי. וזאת פעולה מדהימה שהם מבצעים בחצי שנה הראשונה של הכיבוש. כן. והשלב השני, והוא השלב שבו בעצם כבר נפסקים הגירושים השיטתיים לאושוויץ, אבל מתפתחת לאחר מכן מה שאנחנו קוראים הפיכת סלה, שהיא הפיכה של צלב החץ. בשלב הזה, הם מפעילים את אותם אמצעים שהם הפעילו להצלת אנשי תנועות הנוער וגופים מקורבים. הם מפעילים את אותם אמצעים אבל בצורה מתוחכמת הרבה יותר, ובשיתוף פעולה באמת עם הצירויות הזרות ועם גופים בינלאומיים, בעיקר הצלב האדום הבינלאומי והקונסוליה השוויצרית. הם מפעילים מערכת הצלה והישרדות בתוך בודפשט עצמה, שהיא כוללת כבין 30 ל-40 בתי ילדים שבהם הם מחזיקים כ-5,000 ילדים, שכוללת הדפסה של תעודות מזויפות לכל דורש, ולפי דברי טענות אנשי המחתרת החלוצית, הם מזייפים לפחות 100,000 תעודות. דוקטור אבי אורונן, אנא ממך, בוא יישאר איתנו על הקו. רגע, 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 אני לא יכול כי אתה לא רואה את השעון, אבל השעון הוא הדיקטטור כאן בו. פן, אתה תחזור אלינו אחרי חדשות ארבע, יישאר איתנו על הקו, אל תרד מהקו. אני רוצה כרגע לעבור לאושוויץ, שם נמצא שגריר ישראל בבודפשט, מרמור, ולשמוע מה הוא אומר. שלום לך, שלום לך, אילן מור. האם אתה שומע אותנו? כן, שומעים אותך מצוין. אני נמצא אושוויץ בירקנאו, הרגע הגענו, המשלחת של מצעד החיים הולכת ומתיישבת. אני מרגיש כמו כתבנו בשטח, אבל אני חושב שזה מרגש מאוד להעביר למאזינים בארץ את התחושה. ברקע אנחנו שומעים את שמותיהם של הרוגי נרצחי הונגריה, שנקראים במסגרת לכל אדם יש שם. נמצאים פה נשיא בית המשפט העליון, שופטי בית המשפט העליון, המפכ"ל וכולי. והתהלוכה הולכת ומתקדמת, לא רואים את סופה. עכשיו הייתי רוצה, אילן מור, אנחנו נדבר על זה מהשעה 4 ואילך, אנחנו משדרים את
מצעד, ויש לנו שם כתבים והכל. אבל הייתי רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת שאתה על אדמת פולניה, במשפט או שניים, בקצרה, איך אתה רואה את הונגריה האנטישמית של היום? בהונגריה יש אנטישמיות. אני לא הייתי קורא להונגריה מדינה אנטישמית, אבל אין ספק שיש שם אנטישמיות. אנטישמיות נפוצה בכל חלקי החברה. היא הפכה לחלק, לצערי, מהשיח הציבורי היומיומי, עד רמה כזאת שאנשים לא יהודים שמשתמשים במה שאנחנו, שנינו הרגישה של היהודים ושל הישראלים מחשבים כאנטישמיות, הם בכלל לא חושבים שעשו משהו רע. יש אנטישמיות כאן, אנטישמיות קלאסית שמבוססת בין השאר על השמות שאנחנו רתחנו את ישו ואנחנו שולטים בעולם וכל תיאוריות, שאר תיאוריות הקונספירציה היהודיות ובכלל לא חביבות. זה חלק מהמציאות היומיומית של מרכז אירופה, זה לא אופייני רק להונגריה. הונגריה נמצאת בעין הסערה שלא בטובתה, משום שהשנה מציינים 70 שנה לשואת יהודי הונגריה. הממשלה ההונגרית החליטה בשנה שעברה לעשות הכל כדי לזכור את 437 אלף הנרצחים לפני 70 שנה, ולכך יש לתת לה בהחלט קרדיט. כמובן שצריך להמשיך לעשות יותר כדי להעמיד מראה מול החברה ההונגרית, כדי לעודד אותה להתאמץ באומץ, שזה לא יהיה קל עם עברה, וזה צריך לעשות באמצעות חינוך, חינוך וחינוך, וצריך לסייע למדינה הזאת. כן, טוב. האיחוד האירופאי, ארצות הברית. טוב, אנחנו בדברים האלה, נסתפק, אילן מור, שגריר ישראל בבודפשט, שנמצא כעת במצעד החיים שם באושוויץ ודיווח לנו הזדמנות נכונה על מצב האנטישמיות בהונגריה, וכפי ששמענו מדוקטור וגו לפני כן וגם רוברט רוזט, דוקטור רוזט, אפשר להגיע להונגריה, אפשר לטייל שם, לא עומדים ומכים יהודים ברחובות, צריך בדברים האלה לדייק. תודה רבה לך אילן מור. אני חוזר לאולפן בירושלים, אנחנו 4 דקות לפני סיום החלק המרכזי של המשדר הזה, אנחנו נמשיך אותו אחרי חדשות 4, ואתם, אני מקווה, תמשיכו להיות באולפן, אבל עכשיו בחצי משפט, אבל ממש בחצי דקה, אסתר פרבשטיין, כמה מילים לסיכום השעתיים שעברנו. בוא נגיד, רצינו להגיד הרבה דברים, נאמרו דברים חשובים, ותמיד יש הרבה דברים במחשבה, בבטן, בלב שלא נאמרו. בסך הכל נדמה לי שראינו גם דברים משותפים לכל הקבוצות היהודיות שם, ואלינו גם סוגיות. מאוד מאוד חשוב להיות מעוגנים בהיסטוריה, להיות מעוגנים במציאות שהייתה אז, לא להיות שיפוטיים, וניסינו כמיטב יכולתנו. לא יודעת אם תמיד הצלחנו. הייתי גם אומרת שניכר היה שאנחנו משתמשים במגוון של מקורות. בסך הכל באנו כאן כחוקרים ולא כשדרנים. רוב לא, מומחה, לא, בוודאי, אין שום טענות. רוב מומחה במקורות שלו, ואני ניסיתי קצת להראות לכם את המקורות האורתודוקסיים לחקר העדות ההונגרית בשואה. אמנם לא הזכרתי שוטים, דרשות, שהם בעיניי גם מקור היסטורי ועוד, אבל נדמה לי שנגענו בכמה נקודות מרכזיות. לא אוכל להשתתף מכאן בשעה הבאה, אבל היה חסר לי הייחודי בגורלם של יהודי הונגריה באושוויץ או בתגובותיהם, ואי אפשר להספיק הכל, נשאר עם טעם שלו. א', אי אפשר להספיק הכל, ב', תהיינה הזדמנויות, וג', אנחנו רוצים להודות לך מקרב הלב, אסתר פרבשטיין, על התרומה הגדולה שתרמת לשידור הזה. אני אבקש מרוברט לסיכום, אתה אבל תישאר איתנו אחרי 4, עוד 20 דקות. אני אשאר, אוקיי. אוקיי, יופי, אז הנה יש לנו מתנדב. ממש בחצי משפט, כי אתה נשאר, ואני אבקש במקביל ממשה ליכטנשטיין לנגן לנו משהו ברקע. בוא ונשמע אותך. אני חושב שדיברנו על הקשר המאוד קרוב בין ההיסטוריה של השואה, מה שקורה בהונגריה היום, זה עלה מאוד חזק אצלנו, במיוחד מה שאילון אמר, ואנחנו מבינים שהשואה, למרות שזאת היסטוריה, היא גם מאוד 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 קשורה ליום שלנו. תודה רבה דוקטור רוברט רוזט, שישאר איתנו אחרי חדשות 4, ואנחנו נמזג את חצי השעה שלאחר 4 עם שידור מצד החיים מאושוויץ, כאן ברשת ב'. עד כאן להפעם, משדר תעודה ליום הזיכרון לשואה ולגבורה, תשע"ד, מגיע כאן אל סיומו. ומה עוד אנחנו יכולים לומר? סוף האשליה, שם השידור, ערכו והביאו לשידור, כמובן אנשי מחלקת התעודה שלנו,
איגל בוטון וחדווה אלמוג, בהפקה אברהם בן מלך שהביא לנו כמה וכמה הקלטות מעניינות, נתב השידור משה ליכטנשטיין, אני יצחק נור, נוי הנועלת השידור כאן מירושלים. כאמור, מצד החיים מאושוויץ יעבר אליכם בשידור ישיר בדקות הקרובות אחרי החדשות, במשולב עם המשך התוכנית הזאת ככל שיותיר הזמן. תודה רבה לכולכם. שטה לציפור, מה ציפור היא זו, או מה ציפור היא זו, צב מקור וזהב כנפיים, צופה כי יבוא. Der Mäut mehr gewidraten mag, soll der Döbe schick mehr Söbe, scheit alle Jmada. Ohre lässt aus dem Mann, der mich kommt,